קצר, שאתה פינית מזמנך הצפוף והעסוק. אני רוצה כמה דברי פתיחה להציג את המטרה של המפגש שלנו היום. קודם כל, אני חושב שזה יתרון עצום ששר האוצר נמצא איתנו, שר האוצר שבפורטפוליו שלו יש גם ברזומה יושב ראש ועדת חוץ וביטחון, כלומר אנחנו מכסים פה שטח די רחב של עניין מבחינת נושא הדיון שלנו. המטרה של המכון, ואני רוצה להגדיר אותה, היא מטרה מאוד קונקרטית. מזה כשנה נעשית כאן עבודה תחת הכותרת דרג צבאי, דרג מדיני. עכשיו, התכלית שלה היא לפתח איזשהו מניואל עבור מקבלי ההחלטות ועבור הציבור בכלל, שמגדיר איך במדינה דמוקרטית צריך להתנהל היחס בין הדרג קובעי המדיניות לדרג המבצע בתחום שהוא רגיש, התחום של הביטחון. הקונטקסט של העבודה הזאת זה תוכנית רחבה שקיימת במכון כבר כמה שנים, שהכותרת שלה זה ביטחון לאומי ודמוקרטיה. כלומר, איך מיישבים את המתח שבין צורכי ביטחון של מדינה שנמצאת תחת איומים ביטחוניים מצד אחד, לבין הערכים הדמוקרטיים והנורמות ומה שנובע מהם. שתי מילים של רקע. אנחנו טיפלנו בשתי הזדמנויות בנושא המסוים שעליו אנחנו נמקד את השיחה שלנו היום. בשנת 2005, במסגרת תוכנית שהייתה עם המטה הכללי, קיימנו דיון באוגוסט 2005 בבית חיל האוויר בהרצליה על תקצוב תקציב הביטחון. הרמטכ"ל היה בוגי יעלון, עמוס היה אז מנכ"ל משרד הביטחון, וקיימנו דיון מאוד רציני. זה היה בתקופה של הקיצוצים של וכולי. אני חושב שזה היה דיון שבסופו גם הוקמה ועדה בראשות ארבעה אלופים וארבעה נציגי ציבור, בהם דן מרידור שהיה אז המתבחיר במכון, אלי הורוויץ, יורם טורבוביץ' וכולי. ב-2007 קיימנו במסגרת כנס קיסריה מושב חורף, יובל וולמן עבד אז עם אילן בירן, והכנו נייר גם אז בנושאים האלה. אבל אלה באמת מילות רקע. אני הייתי אומר כך, מה שמאוד הייתי שמח, אנחנו קבוצה לא גדולה, אבל עם הרבה ידע, ואולי גם מן הסתם דעות, אני הייתי מאוד שמח אם במהלך הדיון או מתוך הדיון נוכל לחדד שאלות או סוגיות שההתמודדות איתן יעזרו לנו בבניית המניואל שלנו, שהערך שלו אני מניח לא צריך להרחיב את הדיבור עליו. אני רוצה להציג פה כמה שאלות שאנחנו רשמנו לעצמנו. אני מציע, כבוד השר, שאולי אתה תפתח, ואחר כך נפתח את הדיון. אני מתנצל מראש שאני כנראה יכול להישאר רק לחלק מהדיון. הלוואי שאתה יכול להישאר לכולו, כנראה לפי לוח הזמנים. אוקיי, אנחנו מחויבים לשבת כאן לא יותר מאשר שעה שבע, ונראה איך אנחנו מנווטים. טוב, שאלות שהן שאלות רקע, חלקן יישמעו אולי טריוויאליות. האם יש או צריך להיות לתקצוב תקציב הביטחון מעמד מיוחד בהשוואה למשרדי הוצאה אחרים? בשלב הכנת התקציב, בשלבי החקיקה של התקציב ובעת ביצוע התקציב. קטגוריה אחת. קטגוריה שנייה, הרבה יותר רחבה, שנוגעת לשאלות יסוד, מי מגדיר את האיומים? מה תפקיד הממשלה בהגדרת האיומים? מה תפקיד הכנסת בהגדרת האיומים? מה חלקם של הדרגים המקצועיים בכל התהליך הזה? ושאלה שלישית שעלתה לאחרונה חזק מאוד גם בתקשורת, מהם אחריות ושקיפות, איך מגדירים אחריותיות ושקיפות בתחום שחלקים ממנו באופן טבעי לא גלויים לעין, על פי הגדרה? מן הסתם יש עוד נושאים, ושאני מקווה שנציף אותם, ושנצליח להתייחס אליהם. אז בלי עוד הקדמות, בבקשה. תודה רבה, ערב טוב לכולם. מרבית אנשים מסביב לשולחן מכרים, חלקם ידידים, ואנשים ש... אני חייב למסור את הפרשת שלום. רצינו מאוד שישתתף דוב זקהיים. שבאמצעות וידאו קונפרנסינג, אני מניח שאתם יודעים מי הוא, שייתן להם איזה אינפוט,
אבל הוא נמצא בסין, והוא לא יכול להשתתף על מסע החדשות שלו. אני הייתי שמח אם שר הביטחון היה משתתף, זה היה יותר מעניין, אבל הוא גם נמצא איכן שהוא, אז הוא נשמור את זה לפעם הבאה. אני רוצה לפתוח באיזשהם דברי הקדמה כלליים יותר, ואז לגעת בנושא של תקציב הביטחון. אני התמניתי לראש ועדת חוץ וביטחון בתחילת שנת 2003, ומיד נתקלתי בבעייתיות של יחסי צבא מדינה במדינת ישראל. כראש ועדת חוץ וביטחון הייתי אחראי על הפיקוח הפרלמנטרי על מערכת הביטחון, לאו דווקא בהיבטים תקציביים, ואני מוכרח לומר שלהפתעתי מצאתי את המוסד והשבק למשל כנוחים יותר, אם אפשר להתבטא כך, נגישים יותר, בעייתיים פחות לפיקוח פרלמנטרי מאשר משרד הביטחון בצה"ל. זה דבר שמאוד הפתיע אותי. אנחנו ניסינו להכניס סטנדרטים חדשים ונכונים יותר של פיקוח פרלמנטרי. המוסד והשבק, או גוף כמו הוועדה לאנרגיה אטומית, אחרי כמה שיחות וכמה ויכוחים, קיבלו מיד את אפשר להגיד, קיבלו את הדין, אבל הפנימו את הנורמות החדשות ושיחקו על פי הכללים מול ועדת החוץ והביטחון של הכנסת, וצהל היה אגוז קשה לפיצוע. אני יכול לומר שלקח לי שנה שלמה כראש ועדת חוץ וביטחון, שנה ראשונה בתפקיד, הייתי 3.5 שנים, שנה עד שנה וחצי של עימותים בלתי פוסקים עם צהל, עם צמרת משרד הביטחון, עד שהצלחתי להתחיל ולאכוף סטנדרטים הולמים ופרקטיקות הולמות של פיקוח פרלמנטרי על צה"ל עם המוסד והשבק. משום מה זה היה הרבה יותר קל והרבה יותר מגיע. ואז נתקלתי בבעייתיות של הפיקוח לא על כל מערכת הביטחון, אלא במיוחד על משרד הביטחון ועל צה"ל. צה"ל יש לו מעמד מיוחד במדינת ישראל, בצדק, בדין ובצדק. לא שגופים אחרים עושים פעילות פחות חשובה, הזכרתי את המוסד והשבק, אבל צה"ל, באמת כולנו, או כמעט כולנו, הייתי שמח שזה יהיה כולנו, אבל רובנו המכריע נוטלים חלק בצה"ל, אנחנו והורינו וילדינו, ובלי צה"ל אין לנו כאן קיום במזרח התיכון, לא הייתה קמה המדינה ולא הייתה מתקיימת במשך 60 ו... כמעט 64 שנים. אבל הדבר הזה לא צריך לגרום לעיוות שכזה, שהוא בעייתי מאוד מבחינה דמוקרטית ובעייתי גם מבחינה ביטחונית. ולדבר הזה יש היסטוריה ארוכה. אני חושב שהיום הפיקוח הפרלמנטרי הוא יותר סביר מאשר היה בעבר. עדיין יש מקום לשיפור. מכיוון שהגדרנו את השיחה הזו כשיחה שממוקדת גם בתקציב, ואני רוצה לומר שגם כראש ועדת חוץ וביטחון, אחרי שטיפלתי בנושאים אחרים, אני רק אזכיר לדוגמה שהקמתי ועדת חקירה לבדיקת מערך המודיעין בעקבות המלחמה, אפשר להגיד הכישלון, הכישלון המודיעיני בעיראק ובלוב. המוסד למשל, לא שהוא אהב את זה, קיבל מיד את הדין והתחיל להופיע בפני הוועדה. עם צה"ל הייתה לי התגוששות של כמה חודשים, של חודש-חודשיים בעצם הקמת הוועדה, והתגוששות של חודש-חודשיים אחרי שפורסמו המסקנות, וצה"ל בתחילת תקף את המסקנות, אחר כך הפנים את רובם. ההתנהגות של צה"ל הייתה כל כך שונה בעניין הזה מההתנהגות של המוסד. זה מפתיע, כי אתה אומר, צבא בכל זאת יותר חשוף, יותר גדול, יותר ציבורי. אולי דווקא גוף כמו המוסד ינסה לסטות או להתעלם מהביקורת הפרלמנטרית. כן, בדיוק הפוך. כבר אז הבחנתי בבעייתיות שקיימת לגבי השקיפות והבקרה בכל הנושאים הכלכליים התקציביים במערכת הביטחון. ואכן הקמתי, לאחר שנתיים בתפקיד, אחרי שטיפלתי בנושאים אחרים, ביחד עם יושב ראש הכנסת דאז רובי ריבלין,
ועדת בדיקה מיוחדת לעניין השקיפות והבקרה בתקציב הביטחון. בראש הוועדה הזאת העמדתי את פרופסור אמנון רובינשטיין, שר לשעבר, איש אקדמיה, איש משפטים. לצידו קיינו בוועדה הזאת שני רמטכ"לים לשעבר, כדי שיהיה בה גם משקל לנקודת המבט הביטחונית הצבאית, רב אלוף דן שומרון, זכרו לברכה, ורב אלוף אמנון ליפקין שחר, תיבדל לחיים ארוכים. השלחנו פה ברכות החלמה וניתוח. אז אנחנו מאחלים לו החלמה. פרופסור יפה זילברשץ, משפטנית מאוניברסיטת בר אילן, וחבר כנסת אחד, מיכאל איתן. והוועדה הזו ישבה כמעט שנה, והכינה דוח לגבי השקיפות והבקרה בתקציב הביטחון בכלל, וכלפי הפרלמנט בפרט. והסיבה היחידה שלא הצלחתי ליישם את מסקנותיה היה הבחירות המוקדמות של שנת 2006. ובמנדט לוועדה, וזה כל כך רלוונטי לדברים ולוויכוח שמתרחש בחודשים האחרונים, כתבתי שלהערכתי לא רק שאין פיקוח פרלמנטרי סביר, אלא אין גם פיקוח ממשלתי, אוצרי וממשלתי הולם על מערכת הביטחון, כך שמערכת הביטחון בנושאים התקציבי והכלכליים מתנהלת למעשה ללא שקיפות וללא בקרה חיצוניים, והערכתי שהדבר הזה עולה במיליארדים בסופו של דבר לקופת המדינה הכללי, ונזקו עולה על תועלתו, ובסופו של דבר הוא גם פוגע במערכת הביטחון עצמה. לכן כשהגעתי לממשלה כשר אוצר לפני כמעט 3 שנים, אחת מהמטרות ששמתי לעצמי, בצד המטרות הגדולות של התמודדות עם המשבר הכלכלי הגלובלי שהיום מתקיף ופוגע בכלכלות העולם המפותח, העולם המערבי כולו, הייתה לבצע נורמליזציה כלכלית ותקציבית של מערכת הביטחון. לטובת הדמוקרטיה, לטובת משאבי המדינה וחלוקה יותר סבירה ויותר יעילה שלהם. ובסופו של דבר, אני מאמין באמונה שלמה גם לטובת מערכת הביטחון. והנורמליזציה הזאת או הרפורמה הזאת מורכבת משלוש זרועות. הזרוע הראשונה הייתה העלאת גיל הפנסיה את צה"ל ללא קרביים, לאלה שאינם, שמשרתים בצבא הקבע, לא כמפקדים קרביים. ואכן, לאחר מאבק מיותר לחלוטין של 1.5 שנים, הצלחנו להעלות את גיל הפנסיה הממוצע ללא קרביים מ-44 ל-56, זה עולה בהדרגה כל שנה בערך בחצי שנה. הדבר הזה עבר החלטת ממשלה לפני 1.5 שנים ועבר חקיקה בכנסת, הגנתי אותו, הוא הוגן בחקיקה בכנסת. הערכה שלנו שבמהלך, ככל שהזמן עובר, אז הגיל עולה והחיסכון גדל. מדובר בחיסכון בהתחלה של מאות מיליונים, אבל מהר מאוד חיסכון שמגיע אחרי 10 שנים למיליארדים כל שנה. אין שום סיבה שמהנדס או פסיכולוג או כלכלן או טכנאי או כל תפקיד אחר אזרחי בצה"ל יפרוש בגיל 44, שזו עלות עצומה למדינה, כי הוא גם צובר פחות שנים לפנסיה. אבל גם יש פנסיית גישור, מגיל 44 עד גיל 67 זה 23 שנות פנסיית גישור על חשבון המדינה, וכאשר הגיל עולה ל-56 בממוצע, לפי החקיקה וההחלטות החדשות, זה פנסיית גישור במקום של 23 שנים, של 11 שנים, על הרבה יותר שנות עבודה, זה הרבה יותר סביר. כלומר, צריך לזכור שגם כשעוברים לפנסיית צוברת, המדינה עדיין מממנת פנסיית גישור. יש שאלה מה הפרופורציות בין שנות העבודה לבין פנסיית הגישור, בעצם הפכנו את הפרופורציות כמעט פי 4, פי 3 או פי 4. הזרוע השנייה של הרפורמה הזו הייתה ההחלטה
שמעתה והלאה, מי שירגיש את תקציב הביטחון, תקציב משרד הביטחון בצה"ל לכנסת, יהיה משרד האוצר ולא משרד הביטחון. זה דבר מדהים, דרך אגב, לזה לא הייתי מודע כראש ועדת חוץ ביטחון כבר. הייתי מודע, אבל לא שמתי לב לזה כל כך. שבניגוד גמור לחוק, במשך 61 שנה, עד לפני שנה וחצי, אחרי שהתקציב עבר בממשלה, אושר בממשלה, ושמשרד האוצר מכין לפי החלטות הממשלה את ספר התקציב לכנסת, משרד הביטחון, ולמעשה במידה רבה צה"ל עצמו, הצבא עצמו, הגיש ספר נפרד, חוברת נפרדת, יש טעם לספר נפרד מטעמי סודיים, אבל מי שהגיש את ספר תקציב הביטחון לכנסת היה משרד הביטחון במידה רבה צה"ל עצמו. הוא חיבר את ספר התקציב של עצמו והגיש את זה לכנסת, ממש מדינה בתוך מדינה, גם מבחינה תדמיתית וגם מבחינה מעשית. בתקציב הדו-שנתי ל-2011-2012, בפעם הראשונה בתולדות מדינת ישראל, משרד האוצר, אגף התקציבים, חיבר את ספר תקציב הביטחון והגיש אותו לכנסת ישראל כמו שראוי ומקובל. זה לא עוגן בחקיקה או בהחלטת ממשלה, מאחר שהמצב החוקי ממילא קובע שמשרד האוצר ושר האוצר הם מגישים את התקציב לכנסת. כלומר, במשך 61 שנה הייתה פרקטיקה שאין לה אחיזה בחוק, אבל בגלל מעמדו של צה"ל ושל הממסד הביטחוני, שנה אחרי שנה הדבר הזה התבצע בניגוד לחוק. מעשה שהיה כך היה, אנחנו הודענו מספר חודשים לפני מועד הגשת התקציב לשר הביטחון ולצבא, שהשנה הזו משרד האוצר יחבר את ספר התקציב ויגיש אותו. חודש לפני מועד הגשת התקציב, הצבא פשוט לא העביר לנו את הנתונים, כי הכנת ספר התקציב היא תמיד בשיתוף פעולה בין משרד האוצר למשרד הרלוונטי, משרד החינוך, משרד התרבות, משרד ראש הממשלה, משרד התמ"ת, משרד התיירות. חודש לפני מועד הגשת התקציב לא יכולנו לחבר את ספר התקציב, כיוון שמשרד הביטחון והצבא מנעו מאיתנו את הנתונים, שממילא אחר כך היו אמורים להיות מוגשים לכנסת ולנו עם ספר התקציב. בשלב הזה אני הודעתי שיהיו שני ספרים, שאנחנו נחבר ספר תקציב משרד הביטחון עם מספרים משוערים, כי כדי לראות את המספר הוא המדויק אנחנו צריכים לעבוד ביחד עם אנשי משרד הביטחון, ויוגשו, במידה והצבא מתעקש, יוגשו לכנסת שני ספרי תקציב. ספר תקציב שהוא על פי החוק, ספר תקציב הביטחון, שהוא מסווג, הולך לוועדה מסווגת גם בכנסת, שהוא החוקי של משרד האוצר, ועוד ספר של משרד הביטחון, כמובן זה יגרום למבוכה גדולה. שבועיים לפני הגשת התקציב, מערכת הביטחון החליטה להימנע מההתנגשות הזו, זה היה כמעט כמו שתי מכוניות שמגיעות לצומת, או כמו המשחקים המסוכנים שבעבר היו בחיל אוויר, ששני מטוסים שטסים זה מול זה, ומסתכלים בשנות ה-50 וה-60, מי ינטוש ראשון. שבועיים לפני ההתנגשות הזו, מערכת הביטחון העבירה לאוצר נתונים, ועדיין היו חלקיים, אבל אנחנו חיברנו ספר תקציב כהלכה, ופעם ראשונה בהיסטוריה של מדינת ישראל, הממשלה פעלה על פי החוק, במשרד האוצר ולא צה"ל הגיש לכנסת את תקציב הביטחון. אז זו הזרוע השנייה של הרפורמה, הזרוע הראשונה זה העלאה משמעותית בגיל הפנסיה, בגיל הפגישה בצה"ל, שתחסוך מיליארדים בעתיד, והיא כבר חוסכת עשרות מיליונים ומאות מיליונים. הזרוע השנייה זה הגשת וחיבור ספר לתקציב על ידי מי שאחראי לכך על פי החוק, שזה משרד האוצר, ולא עם כל הכבוד משרד הביטחון. והזרוע השלישית והחשובה ביותר, הייתי אומר, אם הייתי צריך לבוא בין שלושת הזרועות הללו, החשובה ביותר, זה עניין השקיפות והבקרה, שהושלם בהחלטת הממשלה ממש לפני כמה ימים. אני מניח שאתם קבעתם את הדיון, לא אתם, גם אני, לא אני, ידעתי שההחלטה תתקבל בממשלה בדיוק ביום ראשון האחרון, לפני שלושה ימים, והיא עניין השקיפות והבקרה. קודם כל אני רוצה לציין מה הבעיה, מדוע
חוסר השקיפות והבקרה על תקציב הביטחון מהווה בעיה קשה בכמה וכמה מישורים. מדוע המצב שהיה שריר וקיים עד היום במשך 63 שנה הוא בלתי נסבל, מזיק מעין כמותו לכל המערכות? ראשית חשוב להבין מה לא היה. אני אגיד את זה בלי כחל ושחק. אם תשאלו אותי היום, מאחר שהשקיפות והבקרה הוחלט עליהם, אני אקח עוד חודש, חודשיים, כדי לבצע את המכניזם ולהתחיל. אם תשאלו אותי היום כשר האוצר של מדינת ישראל, או תשאלו את ראש הממשלה כראש הממשלה של מדינת ישראל, אם אני יכול לומר לאיפה הולכים כל מיליארד או כל 100 מיליון שקל שמגיעים לכל משרד ממשלתי, אז תוך שעתיים שלוש אני יכול לראות את תמונת התקציב, למשל במשרד החינוך או משרד הבריאות או משרד ראש הממשלה, כולל גופים כמו מוסד, שבק, ועדה לאנרגיה אטומית, תהיה לי את התמונה המדויקת להיכן הולכים הכספים. אם אני שואל אותה שאלה לגבי צה"ל ומשרד הביטחון, יש לי תמונה מאוד מאוד כללית ובלתי מדויקת. כדי להמחיש את זה ניתן דוגמה. נניח שהוחלט באמצע השנה להוסיף 1.5 מיליארד שקלים לתקציב הביטחון, כמו שקרה בסוף 2009. הממשלה עשתה פלט, אייל זוכר את זה מצוין, עבדנו על זה ביחד, וכדי להקציב עוד 1.4 מיליארד שקל לפרויקטים מסוימים ומטרות מסוימות בתקציב הביטחון. אתה מדבר על מעקב אחרי הביצוע. כן, הכסף עבר, עכשיו תשאל את כבוד ראש הממשלה או את שר האוצר, האם הם יודעים להיכן הגיע הכסף? האם הכסף הוצא בדיוק על הפרויקטים שעליהם דובר אז, שבשלה מתעקש ראש הממשלה לבצע את אותו קיצוץ בכל המשרדים כדי לאגום את אותם 1.4 מיליארד, או שמא רק חלקו וחלקו הגיע למקומות אחרים? אינני יודע ואינני יכול לדעת. כך שלמעשה מה שקורה, שיש כאן מבחינתנו כאוצר המדינה שאחראים על כל הכספים וכל התקציבים של מדינת ישראל, ואני אומר אותו דבר מבחינת ראש הממשלה והמועצה הכלכלית שלצד ראש הממשלה או מנכלו, יש כאן כמעט חור שחור שהכסף נכנס אליו אבל איננו יודעים להיכן הוא זורם וכיצד הוא מתפתח. עכשיו, לכאן קיימת הבעייתיות. הבעייתיות קיימת בכמה מישורים. ראשית, ביעילות וחיסכון. כל מערכת, ולו הטובה ביותר, ואני חושב שצה"ל ומשרד הביטחון עדיין מהמערכות הטובות ביותר, המתפקדות ביותר, הקומפוטנטיות ביותר במדינת ישראל, אבל כל מערכת שאין עליה בקרה, שקיפות ובקרה חיצוניים, היא מערכת שתהיה פחות יעילה, יותר בזבזנית בהגדרה. המערכת הטובה ביותר איננה יכולה לפקח על עצמה. ולהערכתנו, נושא השקיפות והבקרה, כפי שהוכלו כעת, שהם לא מלאים, אבל קפיצת מדרגה לעומת מה שהיה בעבר, הערכות האוצר הן, שוב, הערכות שלנו הן לא מדויקות, כי אנחנו לא יודעים באמת מה קורה בתקציב הביטחון. יש לנו רק מושג מעורפל, אבל הערכות שלנו, שכבר בשנת 2012 יחסכו כמיליארד שקלים, והחל מעוד שנתיים שלוש, החיסכון השנתי יהיה באזור השני מיליארד לשנה, רק מנושא השקיפות והבקרה. מה הבעייתיות בנושא הזה עד היום? ראשית, חוזים, פרויקטים, רכש, אנחנו מעריכים שעם שקיפות ובקרה ועם היכולת שלנו לא לעצור רכש או חוזים, אלא לשאול שאלות, לבקש הבהרות, היכולת של ראש אגף תקציבים או החשב הכללי לבוא אליי כשר אוצר, והיכולת שלי בשעת הצורך גם לבקש הסברים לשר ביטחון או לגשת לראש ממשלה. הדבר הזה לבד יחסוך ממון רב. אני אתן רק דוגמה אחת קטנה מהשנתיים האחרונות של נושא שבמקרה הייתה עליו שקיפות ובקרה, של פרויקט שבמקרה הייתה עליו שקיפות ובקרה, פרויקט שמנהלת מערכת הביטחון, והוא פרויקט הגדר בגבול ישראל-מצרים, אותה גדר
לא גדר בעצם, זה מכשול מאוד מאוד רציני, שנבנה היום, וזה שנה כבר בשיא המהירות, על 200 קילומטרים בגבול ישראל מצרים, לא כולל עוטף אילת, ה-20 קילומטר האחרונים, שזה פרויקט נוסף שמצטרף אליו, שיצא לדרך רק עתה עם תקציב ייחודי. אבל אותם 200 קילומטר של מדבר, בין מעבר טאבה לבין אזור רפיח, 200 קילומטר של גדר שנבנית היום, גדר מכשול מאוד רצינית, עם כביש, עם מערך התראה לאורך הגבול עם מצרים, גם כדי למנוע טרור וגם כדי לבלום את ההסתננות המסיבית של מהגרי עבודה מאפריקה. לפני כשנתיים בערך, שהוחלט להקים את הגדר, והתקיים דיון אצל ראש הממשלה, לאחר שהיו דיונים באוצר על כל תופעת העובדים הזרים והמסתננים, וזה הובחן כבעיה מרכזית, התקיים דיון אצל ראש הממשלה על בניית הגדר. אני לא אספר את כל הסיפור, אני אקצר אותו. אולי... באה מערכת הביטחון. נקביל לעוד כמה דקות שנוכל לפתוח לדיון. תן לי עוד 7-8 דקות. קיבל נמצא. באה מערכת הביטחון, והציע לבנות את הגדר בהצעה, מציע הצעה בישיבה אצל ראש הממשלה לבנות את הגדר בעלות של 2.7 או 2.8 מיליארד שקלים. בישיבה רבת משתתפים. אני ישר טענתי שהעלות הזו ל-200 קילומטר של מדבר של קו ישר נראית לי גבוהה מאוד מוגזמת, ודרשתי שתהיה הצעה נוספת, הצעה אלטרנטיבית, אם זאת העלות כמעט 3 מיליארד שקלים. מה גם שלמרות דוח ברודט הסתמן שכפשרה משרד האוצר יממן חצי מהפרויקט, הפרויקט העלות, למרות שזה גבול חיצוני למדינה, תהיה חצי על משרד האוצר וחצי על משרד הביטחון. אמר לי, קל בחומר, אם אנחנו צריכים לשלם חצי ולהכביד על תקציב המדינה, אני מבקש תהיה הצעה אלטרנטיבית. היה על זה מאבק גדול מאוד, ובסוף הוחלט לחכות שבועיים ולתת למעץ להגיש הצעה אלטרנטיבית. מעץ הגישה הצעה אלטרנטיבית על בערך מיליארד שקלים, במקום 2.8 מיליארד שקלים. צה"ל ומערכת הביטחון ביקשו הזדמנות להגיש הצעה, לשקול את הצעתה ולהגיש הצעה משופרת, ולישיבה הבאה הצבא הגיע עם הצעה לבנות את אותה גדר במיליארד ו-400 מיליון שקלים, כולל תוספות מסוימות שלא ניכנס אליהן, ומאחר שהצבא גם צריך לתפעל את הגדר, אחר כך זה באמת פרויקט ביטחוני קודם כל וצבאי, הוחלט להטיל את זה על צה"ל. אבל מעצם העובדה שבפרויקט הזה, בניגוד אולי לפרויקט אחר של גדר אחרת או של הקמת בסיס או של רכש, התקיים דיון מקדים בהשתתפות אנשי משרד האוצר ושר האוצר וכמובן ראש הממשלה וצוותו, נחסכו למדינת ישראל כמיליארד 300 או מיליארד 400 מיליון שקלים תוך חודש. זה רק מראה את חשיבות השקיפות והבקרה, כמה היכולת, נקודת המבט החיצונית של האוצר, שבאמת מסתכל על תקציב המדינה, על העלות הכוללת, על ההוצאות, על סך ההוצאות, על מה שמתפתח לשנים קדימה, ומעוניין תמיד לרסן, כי זה טבעו, לרסן הוצאות ולקיים חסכנות והתייעלות, כמה הדבר הזה יכול לתרום. אני מניח שמה שקרה פרויקט הגדר היה יכול לקרות בעוד הרבה פרויקטים, אולי לא בשיעור כזה דרמטי של 50% חסכון, 40% חסכון, אבל גם בפרויקטים אחרים. נושא החוזים לטווח ארוך, זה דבר שהבחנתי בעוד כראש ועדת חוץ וביטחון, איך קורה שזרוע מסוימת בצבא, או הצבא בכלל מתחיל פרויקט מסוים שהוא מתחיל בחיתולה, כי הוא מתחיל כניסוי, כבחינות, כפיתוח איזה מערכת נשק או וכולי, ובהתחלה זה 30 מיליון בשנה הראשונה, ובשנה השנייה זה עוד 100 מיליון, ובשנה השלישית זה כבר מיליארד, ואחר כך 2 מיליארד, אבל מכיוון שהפרויקט מתחיל בקטן, הוא לא זקוק לאישור של כנסת או של ועדת שרים להצטיידות, הוא מתחיל לנוע, ולאחר שנתיים שלוש מסתבר שהמדינה מחויבת בפרויקט של מאות מיליונים או מיליארדים, שכבר קשה לצאת ממנו, כי כבר הושקעו כספים, וכבר נלמדו דברים, וכבר פותחו מערכות, ואולי כבר יש פס, אולי כבר גויסו עובדים ברפאל או באלביט או בתעשייה אווירית,
או נחתמו חוזים עם חברה אמריקאית כזו או אחרת לשיתוף פעולה, ולאחר מכן גם שכבר מגיעים הכספים הגדולים, אין לה קברניטים. בממשלה, ראש הממשלה, ועדת שרים להצטיידות או לכנסת, יכולת בכלל להרער או לשאול שאלות, כי בעצם כבר נוצרה מחויבות לשנים קדימה. את המחויבות הזאת היום אנחנו לא רואים באוצר. גם לא במשרד ראש הממשלה. זה מתחיל בקטן, ואחר כך זה צומח. וכך בעצם תקציב המדינה, הרי בכל זאת תקציב הביטחון הוא גם חלק מתקציב המדינה, מחויב לעתים בפרויקטים של מיליארדים לאורך שנים, בלי שהוחלט על זה, אלא בתוך מערכת הביטחון, בלי שהדבר מובן מראש. שקיפות ובקרה יסייעו גם לנהל את התהליך הזה. דבר אחרון, תחום השכר. בתחום השכר, מעט בדיקות שעשינו, אנחנו חושבים שיחול חיסכון ניכר. כמעט חצי מתקציב הביטחון זה שכר, גמלאות, פיצויים וכולי, פנסיות וכולי. בתחום הזה תהיה לא רק שקיפות אלא בקרה מלאים, כמו כל משרד ממשלתי נורמלי, מי שיוציא הוראות התשלום מעכשיו והלאה, יהיה החשב הכללי ולא קצין במדים. החשב הכללי, בדיוק כמו שהוא מוציא הוראות תשלום במשרד ראש ממשלה או משרד חינוך או משרד בריאות או משרד אוצר, הוא יוציא את הוראות התשלום בצה"ל, ואנחנו מעריכים שגם כתוצאה מכך ייחסכו מאות מיליונים ומיליארדים. לכן, אם אני אסכם את הנקודה הזאת, המהפכה הזאת, שמבחינתי התחילה עוד בוועדת אמנון רובינשטיין, שבחנה את הנושא לראשונה עם התמקדות בשאלת התקציב והשקיפות והבקרה בתקציב, היא המשיכה במאבקים אינסופיים שהיו לנו בשלוש שנים האחרונות, היא הגיעה לבשלות ולנקודת הכרעה, מבחינה מסוימת, במסמך אייל גבאי, שהוא חלק, שהוא מסמך נלווה לדוח טרכטנברג, שכתוצאה מהצורך להביא כספים לחינוך חינם ולעוד פרויקטים, נוצר צורך גם לרסן את תקציב הביטחון, אבל גם להכניס שקיפות ובקרה, מה שיחסוך כסף בתוך מערכת הביטחון, אבל יחסוך כסף גם לאוצר מהבחינה הזו, ויקטין את חשיפות האוצר ויאפשר להעביר כספים, בגלל החסכונות במערכת הביטחון, להקטין את החשיפות שם, ולהעביר כספים לפרויקטים הללו. מסמך גבאי על שקיפות ובקרה, זה עוד נקודת ציון, זה קרה בחודש ספטמבר האחרון, ראש הממשלה אימץ אותו, ומאז היה מאבק גדול שהוכרע ביום ראשון זה, כאשר הממשלה אימצה את המסמך והעקרונות של שקיפות ובקרה. שקיפות ובקרה זה אומר שיהיו מסופי מחשב והאוצר, ואנשי האוצר שאמונים על התקציבים ועל החשיבות, יראו כל פעולה כספית, חוזית, כל תשלום, שכר, משכורת, רכש, אונליין, באופן מיידי. בנושא השכר הם גם יוכלו להתערב, בעצם הם יוציאו את הוראות התשלום, ויוכלו להתערב אם יהיו חריגות שכר, כמו כל גוף אחר. ובנושאים אחרים הם לא יוכלו להתערב, כלומר הם לא יוכלו למנוע בעצמם פעילות חוזית, רכש תחמושת, רכש ציוד, או כל דבר, גיוס מילואים, או כל דבר כזה שיש לו עלות. אבל הם כן יוכלו להרים דרגל אדום לקברניטים, בראש ובראשונה לשר אוצר, ושר אוצר יחשוב לנכון גם לראש הממשלה או לממשלה או לקבינט הביטחוני-כלכלי, אם פתאום יראו שעשוי להיווצר מצב שבו בגלל מערכת הביטחון התקציב ייפרץ במהלך השנה, ובמקרה שלנו אנחנו חיים במסגרת של תקציב דו-שנתי במהלך השנתיים. לסכם את כל זה, אני משוכנע שכל הצעדים הללו, גם העלאת גיל הפנסיה, גם הכנת התקציב על ידי האוצר, ובעיקר השקיפות והבקרה, זה קודם כל יחסוך מיליארדים, שחלקם יופנה למטרות של חינוך ורווחה, למטרות אזרחיות, וחלקם יופנה לתוך מערכת הביטחון, לשימושים ראויים, בתוך מערכת הביטחון, לחיזוק מערכת הביטחון. גם נכון מבחינה דמוקרטית, כי כך ראוי שיהיה בדמוקרטיה, גם נכון מבחינת התמונה הכוללת מעבר לחיסכון של קברניטי המדינה לגבי תקציב, הרי תקציב הביטחון הוא לא כותל קנים, הוא חלק גדול מאוד, בעצם
התקציב ברוטו כולל הכל הוא עומד לשנת 2012 על סך כמעט 60 מיליארדי שקלים. תקציב גדול בהרבה מתקציב של כל מערכת אחרת, כולל הסיוע האמריקאי. וגם אין ספק שתוך מספר שנים מערכת הביטחון שכל כך נעמדה על הרגליים האחוריות ונאבקה כנגד הדבר הזה וראתה בו כמעט פגיעה בכבוד צה"ל, בכבוד הרמטכ"ל, תברך על המוגמר. כי אני שומע מראש השב"כ וראש המוסד שהם מאוד מרוצים מהשקיפות והבקרה המלאים שלהם כלפי האוצר, ושזה כלפי האוצר זה גם כלפי ראש הממשלה ושר האוצר. לא רק שאני לא שומע תלונות, ודאי שלעיתים יש ויכוחים, אבל אני שומע שהם מאוד מרוצים מהדבר הזה. אין לי ספק שגם צה"ל שהיום נעמד על הרגליים האחוריות, תוך שנתיים שלוש יבין שהדבר הזה הוא לא רק לטובת המדינה, הוא גם לטובתו. לכן מדובר פה במהלך כולל שהתבצע בשלוש שנים האחרונות של נורמליזציה כלכלית ותקציבית של מערכת הביטחון. אני חושב שהמהלך הזה הוא ראוי מעין כמותו, ואין לי ספק שהוא יועיל לא רק למדינה כולה, אלא גם לביטחון המדינה. טוב, תודה. על כאן ההקדמה. תודה רבה. אני חושב שהסקירה הייתה מעדפת והיא סוללת דרך לדיון. השאלה המתבקשת, האם בעקבות מה שתיארת, בא לציון גואל, או האם אנחנו, נגיד, לשנתיים, שלוש, חמש שנים הקרובות, יכולים להיכנס לעוד כמה הגדרות. לטובת הדיון, מה שהייתי רוצה לבקש ממומי, אולי הייתה מוכן לתת איזושהי מסגרת לאיזה עוד שאלות בתחום הכנת התקציב, אולי כדאי להתייחס. עמוס, אני ארצה לבקש את התגובה שלך אחר כך, ואז אולי נוכל לפתוח לדיון. ומי שרוצה, אנא, תרמיה, בבקשה. קודם כל, המטרה של ליצוף תהליך התקצוב, תכנס, אני רוצה קצת אולי להרחיב את היריעה. המטרה של ליצוף תהליך התקצוב, יותר נכון, יש שלוש מטרות. האחת היא לדאוג לכך שהתקציב יבטא את סדרי העדיפויות של הציבור. זאת מטרה ראשונה במעלה, וכמובן, מבחינת התפקוד הדמוקרטי של המדינה, במידה שהתקציב רחוק מלבטא את סדרי העדיפויות של המדינה, הוא כמובן תקציב שאיננו דמוקרטי או תהליך תקצוב שאיננו דמוקרטי. הדבר השני הוא כמובן שתהליך התקצוב ישיג משמעת תקציבית, אם התהליך תקציב מביא לחוסר אחריות, כמובן זה דבר לא רצוי. והדבר האחרון זה ששר האוצר הרחיב בו בצדק את הדיבור, זה מה ההשפעה של עיצוב תהליך התקצוב על יעילות השימוש בכספי משלם המיסים. כל זאת אנחנו עושים פעולה ברוטלית, מפקיעים משאבים מאנשים מסוימים כדי להשיג הישגים בתחומים מסוימים, זה בתחום הביטחון, הבריאות. הדבר שאני רוצה להדגיש אותו הוא, כיוון שהדברים כאן הוא בשקיפות, אז אני אדבר באופן יותר ספציפי על העניין הזה, ובמיוחד על המעמד המיוחד של תקציב הביטחון בתהליך התקצור. למעשה יש שלוש לפחות תחנות שבהן למשרד הביטחון יש מעמד מיוחד, ואני עכשיו אגביה קצת את היריעה. לתחנות האלה יש חשיבות בסופו של דבר לקביעת סדרי העדיפויות הלאומיים בחלוקה שנעשה אותה דיכוטומית ביטחון אל מול כל השאר, במיוחד חברה. כלומר, ואז כמובן עולה השאלה אם יש הצדקה למעמד המיוחד הזה בתהליך התקצוב. למעשה תהליך התקצוב בישראל, כמו שאנחנו ראינו בספר עם אבי בן בסט, סובל, יש פה שני דברים מאוד מאוד מעניינים, יש איזה מתח מאוד מעניין. מצד אחד, במשרדים הכלכליים, המשרדים החברתיים וכך הלאה, המעורבות של של משרדי הממשלה בתהליך התקצוב היא מאוד מאוד קטנה. היכולת של משרד החינוך, משרד הבריאות, להיות שותפים לתהליך התקצוב גם בהשוואה למדינות אחרות, במיוחד בהשוואה למדינות אחרות, המעורבות של משרדי הממשלה בתהליך התקצוב היא נמוכה מדי. זה בא לידי ביטוי בכל מיני אופנים, למשל מספר התקנות אין לו אח ורע במדינות אחרות. ואז למשל, בגלל העובדה שיש הרבה מאוד תקנות, כל העברה תקציבית
הופכת להיות מסלול מכשולים מאוד משמעותי. וזה כמובן נותן שליטה למשרד האוצר הרבה מעבר למה שהיינו רוצים. אנחנו היינו רוצים שלמשרד האוצר תמיד יהיה כוח עודף בתהליך התקצוב, על זה אין מחלוקת. למשרד האוצר צריך להיות כוח אסטרטגי בתהליך התקצוב, הוא לא צריך להיות במעמד שווה למשרדים אחרים. השאלה היא שאלת המידע. מה שאנחנו ראינו בספר הוא שהמידע הזאת היא גדולה מדי. לעומת זאת, באותה מדינה, משרד הביטחון מקבל יחס מאוד מיוחד. היחס המיוחד בא לידי ביטוי בשני מקומות, ואני עוד אזכיר עוד נקודה אחת ובזה אני אסיים. הנקודה הראשונה היא שהעברת העודפים היא אוטומטית. לעומת משרדים אחרים שבהן במשרדים האלה העברת העודפים דורשת את, כמובן את אישור משרד האוצר. הדבר השני הוא לגבי העברה תקציבית מתוכנית לתוכנית, מתחום פעולה לתחום פעולה וכך הלאה, מתקנה לתקנה. משרד ממשלתי חייב לעבור את שתי התחנות, משרד האוצר וועדת הכספים. משרד הביטחון יש לו מעמד מיוחד, שם זו הודעה בדיעבד. כלומר, שולחים הודעה לוועדת הכספים, זה לא אישור, זה הכל קורה כמובן בדיעבד, עד גבול מסוים יש מגבלות שנקבעות בחוק יסודות התקציב שקובעות את הסכום המרבי שאפשר לעשות את העברות האלה. והדבר האחרון שבעצם נדמה לי רלוונטי מאוד להסתכלות הכוללת של האם תהליך התקצוב מאפשר לבטא את סדרי עדיפויות בצורה המיטבית, ביטחון מול חברה, הוא השקיפות, אולי משפט הקדמה קודם, יש שקיפות בדיעבד ויש שקיפות מראש, שקיפות במהלך קבלת ההחלטה ויש שקיפות בדיעבד או בתהליך ההוצאה לפועל על החלק הזה הרחיב שר האוצר את הדיבור. בשקיפות בדיעבד ישראל היא באחד המקומות הטובים ביותר. רמת השקיפות כאן היא מאוד מאוד טובה. יחסית הציבור מקבל מידע ממש טוב יחסית למדינות אחרות. אחד שאנחנו שונים זה בשקיפות בשלב ההכנה של התקציב, בזמן קבלת ההחלטה. וגם כאן החלק העמום יותר, לא בגלל מה שמוצדק, בגלל סודיות, כמובן מה שמוצדק משיקולים של סודיות צבאית, אני קבע שאלה, אלא שבשלב ההחלטה הרבה פעמים הציבור איננו יודע מהו תקציב הביטחון האמיתי. כלומר, יש אי ודאות לגבי מהו תקציב הביטחון בשלב ההכנה. ומה שכאן תיאר שר האוצר, שיש בעיות גם בשלב הביצוע במקרה של משרד הביטחון. אז הסיכום הכולל הוא שיצירת המעמד המיוחד הזה, יש לה כמובן פוטנציאל השפעה על קביעת סדרי עדיפויות במובן של משקל ההוצאה הביטחונית אל מול משקל הצרכים האחרים בתקציב המדינה. תודה. עמוס, אתה הרבה שנים היית מופקד על החלק של תקצוב תקציב הביטחון בצד של הביטחון. אם תוכל להצביע, מה הרציונל, מה ההצדקה למציאות שמתוארת כאן? תראו, לפי תפיסתי, הכל מתחיל ונגמר בהגדרות נכונות של סמכות ואחריות. והרי תקציב הוא לא מטרה בפני עצמה, תקציב הוא בסופו של דבר אמצעי להשיג יעדים מסוימים, מטרות מסוימות שהוגדרו תכף נראה על ידינו. ומקבל את תקציב בסופו של דבר, נותנים לו את הסמכות הזאת לנצל את התקציב כדי שימלא את האחריות שגם יטילו אותה אליו. עכשיו בואו נלך אחורנית להקמת המדינה. הרי כל פעם אנחנו צריכים, כשאנחנו בוחנים משהו, צריך ללכת לאבות המייסדים ולראות למה זה נעשה ככה. הרי זה לא נעשה סתם. וגם השנים שיפרו את העניינים. ומה קרה? האבות המייסדים הבינו שעם הביטחון
אי אפשר לשחק. אתה לא יכול לתת למישהו מחוץ לביטחון לשלוט בביטחון. כי זה יותר מדי מסוכן. לא כי הוא, לא כי זה לא טוב לתת לו, כי זה מסוכן. אתה לא רוצה לקחת את זה על עצמי. אבל על כל הדברים האחרים אין שום בעיה. ולכן, שמעת מה שאמר פה אדון דן, את הדבר הכי, הכי נוראי. מה הוא אמר? הוא אומר שהמשרדים לא מעורבים בכלל בהכנת התקציב. כלומר, שר החינוך, שר הבריאות, שר החקלאות, כמה הוא מעורב בהכנת התקציב שלו? שר התשתיות. אני עכשיו מתמצא בעניין של התשתיות. אני כל פעם אומר לעוזי רנדו, תשמע, אתה לא יכול לעמוד כשר כל הזמן ולהגיד דופקים אותי. אין לי סמכויות. בדמוקרטיה יש לך אחת מהשתיים, שמע, לא נותנים לך סמכות, קט הרגליים ולך הביתה. או שתפעיל את הכוח הפוליטי שלך. אחת מהשתיים. אתה לא יכול, אני לא יכול לכפות נניח להקים תחנת קבלה במקום מסוים, כי כולם בוחשים לי ומעיפים אותי משם, ומצד שני להישאר אחרי על הספקת הגז למשק ולהגיד לכך שמחירי החשמל לא יעלו. עכשיו, מה קרה אצל אבותינו? אמרו, תשמעו רבותיי, הפוליטיקאים הם יש להם הרבה יתרונות, יש להם גם קצת מגבלות. אנחנו לא יכולים להשאיר חלוקה של כסף בידי איש פוליטי בצורה חופשית. בואו אנחנו נשים על כל פוליטיקאי כזה במשרד מסוים, נשים מישהו מאחורנית במשרד האוצר, שהוא רוצה להזיז מסעיף תקציבי של עפרונות לסעיף תקציבי של מוחקים, הוא יצטרך אישור מהאוצר. וככה מתנהל תקציב המדינה עד היום הזה. עשו שכלולים, כאלה או אחרים, אבל מה זה מקורני, ככה זה מתנהל. למשרד האוצר, אולי, אני לא יודע, אולי בסדר מבחינתו. תראו, יש פה גם הרבה אמוציות בתוך כל הוויכוחים האלה שישנם בין... אני אומר לכם בשורה התחתונה, שאני הייתי מנכ"ל משרד הביטחון, לא היה פעם אחת, פעם אחת, שהיה בא אליי בעיקר קובי אבר, או אחר כך הוא היה ראש אגף תקציבים, הרפרנט, אריאל בלינדה, ואמר שהוא רוצה להיכנס תוך תקציב הביטחון, אני מדבר על השקיפות, ולדעת מה קורה שם, והכל פתוח. יש לך את הסיווג המתאים, הכל פתוח. איפה שיש לך את הסיווג הביטחוני המתאים, הכל פתוח, לא חושב לך שום דבר. אנחנו מחשבים משהו מעיז. הכל פתוח. כל הבעיה של מערכת הביטחון, ובזה לדעתי האוצר צריך להיזהר, ואנחנו כולנו צריכים להיזהר. מה בסוף יגיעו, לאן יגיעו מהבקרה הזאת? ואני לא בא ואומר שמשרד הביטחון לא עושה שזה, לא עושה טעויות, אין דבר כזה. ואני לא בא ואומר שאין שם פה ושם בזבוז. אני רק בא ואומר שאם זה יהיה אצל מישהו אחר והוא יפקח. אני, יובל, אתה אופטימי מדי בחסכונות שאתה מציג מהעניין של השקיפות ובקרה. אני אומר לך, שאין מספרים כאלה. אין מספרים כאלה. ויכול להיות שצריך להעמיק את השקיפות, מבחינתי גם להעמיק את הבקרה. אבל באוצר הרי לא יוסיפו עוד 15 אנשים שישבו ככה ויתחילו לחשוב האם הפיתוח של הטיל הזה הוא נכון או לא נכון, מה יש להם את הכלים לעשות את זה? עכשיו, את כל הדברים האלה במהלך השנים הלכו ושמו להם בקרות בדרך זה ש... אני לא יודע, היום. אבל שמו בקרות, ויובל גם עשה עבודה טובה עם הוועדות האלה של אימי. ובאו ואמרו לדוגמה, פרויקט מעל, אני לא יודע, 100 מיליון שקל, צריך לבוא לאישור של רמה זאת, רמה זאת, רמה זאת. שמו כל מיני הגבלות, כדי לא להכניס את המערכת להיריון. ולא שמו, עשו כל מיני הגבלות. עכשיו אני חוזר חזרה להתחלה. אין דרך אחרת. אתה רוצה להטיל על מערכת האחריות, תן את הסמכות. היום, חוץ מה של משרד הביטחון, אתה לא יכול לבוא, וככה אנחנו מתנהלים. אף אחד לא יכול לבוא בטענות לשר התשתיות על זה שמחיר החשמל עלה, אף אחד לא יכול לבוא בטענות לשר השיכון על זה שאין בתים,
ואף אחד לא יכול לבוא לשר הבריאות ולהגיד לו שאין מספיק מיטות. אלא מה אני אגיד לכם רבותיי? מה אני אגיד לי? תראה, באים לאלי ישי, על פי העיתון, באים לאלי ישי, ובצדק, מה אתה מבקר המדינה והוא אומר לו? אדוני, איפה הכבאיות? אז הוא יגיד, מה אתה רוצה ממני עם הכבאיות? נתנו לי כסף? בסדר, לא נתנו לך כסף, מה עשית? אז פה מתחיל ונגמר הסיפור. אתה רוצה שהאוצר ישלוט בכל הדברים? אז שהאוצר יהיה אחראי על הכל. וזה לא יעזור שום דבר. צריך להיות, צריכה להיות חומה. ומי שיש לו את האחריות, שיתנו לו את הסמכויות. ולא יתנו לו את האחריות, יחשבו שהם נותנים לו את האחריות. הוא לא אחראי כי לא נתנו לו את הסמכויות. כי אי אפשר בסוף באמת לבקש ממנו עד הסוף את האחריות, כי כולם יודעים שאת הסמכויות לא נתנו לו. בגלל הסיפור של אבותינו, איך הם התחילו מהעניין, שהם לא סומכים על השר. אני לא אומר את זה חפר לי לבטונוטציה שלילית, אלא בחירה ארגונית, דרך הבנייה. והם לא עשו את זה במערכת הביטחון רק בגלל שזה היה מסוכן מדי לעשות. שלא יאפשרו למערכת הביטחון להחליט ב-12 בלילה שהיא לוקחת, לא יודע מה, כך וכך שקלים, ומוציאה אותם על גיוס של 500 כלי רכב. לא מוכן, אף אחד לא מוכן לקחת את האחריות הזאת שזה לא יהיה בעידן של מערכת הביטחון. אז פה הבעיות. עכשיו תראה, אני לא חושב שההישגים של מערכת הביטחון לאורך השנים הם הישגים שלא נכון להתברך בהם. וכשצריך לעשות את המאזן הכולל בסופו של דבר, כמה, הרי כסף זה רק חלק, אבל חלק עיקרי, כמה השקענו ומה קיבלנו, אני לא חושב שהמאזן יהיה כל כך גרוע כפי שהוא מתואר. שאם אני יכול לשים את המאזן הזה על הסולם, אז אני אומר, מערכת הביטחון באחריות מבחינת ניצול המשאבים שלה מול ההישגים שלה בהשגת היעדים, אני אומר שהם מ-80 ומעלה. אני לא מדבר על מה היא עשתה לתעשייה, מה עשתה לתעשייה הביטחונית, מה עשתה לתעשיית ההייטק, כל הדברים האלה שנלווים לכל העניין. כך שלא צריך לזרוק פה את ה תינוק עם המים, כי יש בעיות. הפתרונות לדעתי שמובילים אליהם בעניין הזה של שקיפות או יותר לחץ של משרד האוצר, זה לא הפתרון לדעתי. משרד האוצר לא יהיו את הכלים האלה לעסוק בזה, ובסופו של דבר האינפורמציה הזאת שתהיה בעידן שלו, אני אומר לך, היא תהיה כלי לניגוחים. היא לא תהיה כלי מעשי לעבודה. אם היו שואלים אותי, רוצים מישהו באמת? אני הייתי מקים במועצה לביטחון לאומי, שם שם עוד איזשהו גוף קטנטן, שיבקר את הכל. מה פתאום, איפה לאוצר יש את הכלי הזה להבין מה קורה בתוך הדבר הזה? הוא בסך הכל מבין בכסף. לא מבין בשום דבר אחר. אז איך הוא יפקח? אתה רוצה לפקח? אין לי שום בעיה לפקח. שים את המועצה לביטחון לאומי, או לבקר. שים במועצה לביטחון לאומי, איזשהו גוף קטן. תשים בו גם כלכלנים, תשים בו גם נציג האוצר, תשים מי שתרצה. ותעשה את זה דרך שם. ולא דרך האוצר שהפיקוח שלו הוא מראש, הוא פיקוח נוטה לכיוון אחר לגמרי, בניגוד למה שהמשרד צריך לעשות. זה הכיוון של הפיקוח הזה. ולכן לא צריך, אני לא חושב שזה היה. דרך אגב, שטור, יובל כל פעם אומר שהמוסד והשרק, תאמין לי. את מה ש... תשמע, הם הרי מומחים לעבוד על ערבים, חלק מהם גם מומחים לעבוד על יהודים. אז את מה שהם אומרים שזה פתוח, פתוח, ואני לא אומר את זה חס וחלילה, זה איזושהי ביקורת שהם עושים משהו בכוונה. אבל כמות הדברים שהם יכולים לחשוף לאנשי האוצר, היא תאמין לי מוגבלת. בצדק. אז זה לא, אני לא חושב שמשם צריך לקחת את הדוגמה בשביל לדחוף קדימה את מערכת הביטחון. אני רוצה לענות בקצרה. רק שנייה. חלקם מוטעים בסוגם.
שאלת פה לגבי האיומים. הדברים האלה בסך הכל מסודרים והם מוגדרים. אגב המודיעין בצה"ל, הוא אחראי על הערכת המצב, הוסיפו לו עכשיו, אני חושב, גם קצת למועצה לביטחון לאומי, יש שם איזשהו חלק בהגדרת האיומים. הגדרת האיומים, היא באה לדרג הכי בכיר, בסוף היא באה לממשלה, לקבינט, צורה כזאת, צורה אחרת, מגדירים את האיומים, ובסוף מסכמים. כן, אבל תרשה לי לשאול אותך כאן. בבקשה. תרשה לי לשאול אותך כאן. לפי חוק יסוד הצבא, מי שמופקד, מי שהוא בעל אחריות על הצבא, זה ממשלת ישראל. נכון. שר הביטחון מופקד. באמצעות שר הביטחון. יפה. עכשיו, נשאלת השאלה, לפי החוקה האמריקאית, מי שמופקד זה אדם הנשיא. זה אדם אחד. נכון. לעומת מה שקורה בארצות הברית, לצערי, רציתי שיהיה לנו נציג פה בווידאו קונפרנס שיתאר שם, בסופו של דבר, מי שמחליט על האיומים ומה נגזר מהם לגבי ההקצאות והטיפולים לאלטרנטיבות זה הממשלה. השאלה כאן, האם באמת הממשלה בסופו של דבר מוגשות בפניה אלטרנטיבות והיא צריכה להחליט, ואין לה הכלים, אבל אלה נבחרי הציבור וכך מתפקד לדמוקרטיה, או כמו שאתה עכשיו אמרת. יש לה. היא הקימה גם, יש לה, יש לה. היא בנוסף למה שמביא הצבא, הרי הקימו מועצה לביטחון לאומי שבדיוק זה התפקיד העיקרי שלה. אני אשאל, אוקיי. טוב, שאלה אם זה אתה. בדיוק, הממשלה לא חייבת לקבל. אוקיי, אז בואו. יש לה עוד גוף. אני חייב להעמיד פה כמה דברים בדיוק. אוקיי. אני אעשה את זה אחרי על... קדימה. טוב. לטפה. אני שמח שאני מדבר אחרי עמוס. יש כאן, שדרך אגב, אני חייב להגיד, עכשיו עולה לכותרות הפרטת תעז. אם שר הביטחון היה מקשיב בזמנו לעמוס שהיה מלכן... זה לא עם שר הביטחון, טועה, זה לא עם שר הביטחון. ועם האוצר בראשותה של דידי לחמן מסר, שאמרה לי... לא, היא הייתה במשרד האוצר, היא הייתה במשרד האוצר. אבל בסדר, אם שר הביטחון בזמנו היה מקשיב למנכ״ל שלו, אז ואני הייתי אז מנהל רשות החברות הממשלתיות, היום כבר טס, הייתה פורחת בידיים פרטיות, והייתה חוסכת למדינה כמה מיליארדי שקלים. מה זה קשור לשקיפות? מיאמר לזכותו של עמוס, לא, כי לא התקשר. אתה לא קומפלימנט. אתה לא קומפלימנט. אתה לא קומפלימנט. משמר לפני. אני חושב שמומי הציג דיון מאוד אנליטי ואקדמי. אני חושב שקשר בינו לבין המציאות הוא אנליטי ואקדמי גם. בסופו של דבר צריך להבין, אני טוען, בטח הניסיון של שנתיים וחצי במערכות, שום דבר לא אישי, הכל פרסונלי. צריך להבין איך מגיע הרגע של תהליך קבלת ההחלטות, תקציב הביטחון, ומה עומד בראש של האנשים ואיך מתקבלות ההחלטות. דבר ראשון, בואו נבין מה הנתח, מה נמצא. כל סדר עדיפויות שממשלה יכולה לקבוע חדשה, כמה אתם חושבים שהוא נמצא? הרבה פחות, עשרה מיליארד שקלים עם מזיזים מצד לצד, מהפכת אלוהים, הפכתם ממשלה. ואם שלי יחימוביץ', ואמרתי את זה גם אנשי המחאה שהיו אצלי, גם אם היא תיבחר, אז אולי יזיזו 15 מיליארד שקלים. זה בערך כל הסיפור של תקציב המדינה שאפשר להזיז, יותר מזה לא זז. עכשיו, כאשר בסופו של דבר באים ומזיזים 3-4 מיליארד שקלים מצד לצד בתקציב הביטחון, זה דרמטי בסדרי עדיפויות של ממשלה. ולכן אני כל הזמן אמרתי לשר האוצר, בכלל אני לא מבין מה אתה עושה כאן. זה לא עניין שלך. זה לא הוא למעשה ראש הבת. מי שהיו צריכים לשבת זה שר החינוך, ושר הרווחה, ושר הבריאות, ושר התחבורה, צרכני התקציב, צרכני התקציב הגדולים, כי שם נמצא הוויכוח, ושם נמצאים סדרי עדיפויות. עכשיו, אני, אין מה לעשות, אבות מייסדים לא אבות מייסדים, ראש ממשלה במדינת ישראל, ברגע שהוא מתמנה, 90% מהזמן שלו מוקדש לראשי מערכות הביטחון. זה מה שהוא שומע, זה מה שהוא רואה, זה האיומים שניצבים מול עיניו. הוא לא, תשאלו אותו מתי הוא ישב עם העובד הסוציאלי הראשי במדינת ישראל, אם יש בכלל דבר כזה, הוא לא ישב איתו בחיים, הוא לא יודע אפילו שקיים תפקיד כזה. אז אין לו שום מושג מה האיומים הסוציאליים של מדינת ישראל. אבל זה גם נכון, כלומר אני לא מבקר ראש ממשלה שעובד ככה. בואו נראה שנייה ראש ממשלה ונראה קצת היסטוריה, מה הוא רואה מול העיניים.
הוא רואה הסתברות להתרחשות אירוע, נגדיר את זה בתור פי, הוא רואה מה יקרה כתוצאה מהאירוע, ואז הוא אומר, אוקיי, כמה משאבים אני מקדיש לזה. עכשיו אומר רמוס, את פי, את ההסתברות, מייצר הצבא. אין, בנינו חוק מלל, הכל טוב ויפה, לא קיים. לא יתרומם, לא כלום, נחכה לדוח מבקר המדינה, מה שמתוכו לא יהיה חסוי, אין מלל. כלומר, מי שקובע מה ההסתברות, עכשיו, בסדר, מציגים לקבינט, הממשלה האחראית בסוף, מה היא יכולה לסתור את הערכת המצב של, של מודיעין? עכשיו, אם תחזרו לגישה שלי ששום דבר לא אישי, הכל פרסונלי, ואני מאמין שמערכות מתחרות על תקציבים וכוח, אז בוודאי שיציגו איום. עכשיו, אני לא שמעתי אף אירוע, ולא הייתי בהמון דיונים, הייתי בקצת, לא שמעתי אף אירוע שמקטין את האיומים למדינת ישראל. אם אסד מתחזק, אז יש איום מהצפון. אם אסד נחלש, יש איום ממזרח. אז יש סיכוי שהנשק יזלוג לחיזבאללה. אם מצרים חזקה, אז היא מתאמנת במתאר של מול ישראל. אם מצרים חלשה, הסיני הופך להיות שדה איומים של אל-קאעידה. אם החמאס שולט חזק בעזה, אז החמאס הוא כוח מאורגן. אם הוא חלש, אז הארגונים הסוררים יורים. כלומר, אין שום, כל פרשנות שתיקח לאיזשהו אירוע, פי רק גדל. זה דבר ראשון. עכשיו, דבר שני, בערך, ראש ממשלה במדינת ישראל לא הולך הביתה על 400 הרוגים בכבישים. לא הולך. למה? כי התרגלנו למצב הזה. הוא כן הולך הביתה על אירוע חד פעמי מקרי. אם נסתכל על אולמרט, אולמרט התחיל את ההידרדרות שלו מהרגע של מלחמת לבנון השנייה, שנתפסה בציבור ככישלון, כצבא לא מוכן, ועלתה במעל 100 הרוגים. נתניהו, מי שזוכר, שהיה את סיפור שפעת החזירים, הלכנו וקיצצנו 400 מיליון שקל מכל המשרדים, אותו דבר בשיטה של הצבא, משרד הבריאות דרך אגב, לא ברשות סגן שר הבריאות ולא ברשות המנכ״ל, שהם חשבו שלא אין סיבה, אבל כל אחד שם בא מתרבות אחרת, שם את התרחיש הכי היום, 5,000 הרוגים, זה היה התרחיש הכי גרוע, ברח לעיתונות, שמו 5,000 הרוגים, אף אחד לא האמין שזה עומד לקרות, אבל מתים, אבל זה הפך להיות תרחיש הייחוס שבגללו לקחנו 400 מיליון שקל ופסבדנו על משהו שאחרי זה מכרנו בשקט בכמה עשרות מיליוני שקלים חזרה כדי לחסוך את הבושה, וכולם יודעים שליצמן ואני היינו מאוד מאוד נגד הסיפור הזה. כלומר, ראש ממשלה שהוא רואה את פי מועצם על ידי הצבא ומבחינת איום על השלטון שלו מאוד גדול, אז תמיד הסיכון שהוא רואה מול העיניים באי הקצאת משאבים למערכת הביטחון הוא אדיר. ואז מכאן אני בא להישג שאני חושב שהוא הישג היסטורי של הממשלה ושל שר האוצר, ביוזמת שר האוצר בסיבוב הנוכחי. כי תמיד בדיון לילי על תקציב למערכת הביטחון, אפרופו אירועים, איומים וכו', תמיד מערכת הביטחון תנצח. אם לא תנצח באותו לילה, היא תנצח חודש אחר כך או שלושה חודשים אחר כך, תמיד יוסיפו את הכסף. כי אגב, דיון ספציפי, אף פעם אפשר להידיין על התייעלות, על רפורמה, על משהו כזה שדורשים משרדים אחרים. תמיד צריך להוסיף את הכסף, כי עכשיו יש עירה, כי עכשיו יש זה, כי עכשיו יש זה, כי עכשיו צריך לגדר במצרים, כי עכשיו יש איומים שיראו קטיושות או קסאמים מסיני, תמיד צריך עוד כיפת ברזל. אבל הדיון ארוך הטווח שאומר בוא נראה איך המערכת מתייעלת, ודוח ברודט היה ניסיון לטטט, ובדיוק כמו שמערכת המשרד האוצר פחד בזמנו, דוח ברודט שבא להגיד, אוקיי, בוא עכשיו נכניס הכל לאיזשהו מבנה ומתווה והתייעלות פנימית, וזה מה שנגזר מהיכולת, וזה מה שנגזר מהצרכים, הפך להיות לרף. אני לא אומר שעברו את הרף, אבל זה תמיד היה הבסיס לכל דיון שהיה אחר כך, ואף פעם לא הגיע הדיון לאוקיי, איך מתייעלים, מה עושים. תמיד שאלתי את שר הביטחון, טוב, מתי הדיון ארוך הטווח איתכם? אף פעם אין. למה? כי גם אף אחד לא ידע את הנתונים. ועמוס, וכאן זה הטעות. אף אחד לא ביקש יכולת לשלוט. ביקשו יכולת לדעת. ולדעת, לא, הסכמתי לתת לקובי, זה בדיוק התרבות שצריך להעיף מכאן. מה זה הסכמתי לתת לקובי? באו אליי. אני אמרתי. אני מאזין בסבלנות, אבל לא מוכן לעובדות לא נכונות. באו אליי ראש הממשלה ואמר לי, אמר, תשמע, הם רוצים לשים חשב של משרד האוצר במשרד הביטחון.
אמרתי, מורבן לא יקע. אז אל תגיד לי שלא הקשבנו ולא עובד. אני הקמתי לזה. אוקיי. שאל תמול לי. מה זה חושב? בוא נעשה את זה של סיפר סודר. אני זוכר... מה, תסתיר משהו? אני זוכר את... אני זוכר את... שנכנס החשב הראשון שהפך להיות מהיועץ הכלכלי לחשב. זה היה באמת צעד מאוד דרמטי שאתה וניר גלעד עשיתם והובלתם. זה באמת היה שינוי, זה היה תחילתו של שינוי. איך שאני הגדרתי את זה לשר הביטחון, אמרתי לו, תקשיב, בכל מה שקשור, ואני רוצה כאן לעשות הפרדה כי חשוב, מדברים שקיפות ובקרה, צריך להבין על מה שקיפות ועל מה בקרה. כי בכל מה שקשור לתקציב ההתקשרויות של מערכת הביטחון, צריכה להיות שקיפות. לא, האחריות והסמכות היא 100% של מערכת הביטחון. אי אפשר להתערב במה שהם עושים, אי אפשר. אבל צריך ללמוד, כדי שאפשר יהיה לבוא אליהם בעוד חצי שנה, בעוד 3 חודשים, בעוד שנה בתקציב הבא, ולהגיד, חבר'ה, מה קורה פה? עכשיו, דרך אגב, כל המתווה של המסלול אישורים וכו', מי שראה את הוועדות האלה, מי שראה באיזה מהירות אישרו את ה-JSF בעלות של 120 מיליון דולר למטוס, או את הנמר שבתוך מערכת הביטחון יש עליו, התלבטויות, מבין שהמערכות האלה הן לא רלוונטיות, הדיונים הן לא בממד של הממשלה, לא ועדות השרים הן אלה שעושות את השינוי. איפה צריכה להיות בקרה? זה אמר שר האוצר. מחצית מתקציב הביטחון הוא תקציב שכר. שכר וגמלאות, לא אין שכר וגמלאות, תשלומים אישיים. כן. אין שום אפשרות היום לדעת האם מערכת הביטחון משלמת בהתאם להסכמים שהיא חתומה עליה. כשמערכת הביטחון אומרת שהיא כן, שהיא משלמת, זה לא בריל טיים, זה לא בשביל להזיז עכשיו אנשים, וזה לא בשביל להצעיד עכשיו צבא אל גבול הצפון. אבל אף אחד לא יכול לדעת אם יש התאמה או אין התאמה. זה חייב להיפסק. עכשיו, לפחות שאני הבנתי ממערכת הביטחון, בהתחלה אמרו, מה, אנחנו משלמים לפי הסכמים? אמרתי, אם אתם משלמים לפי הסכמים, מה הבעיה שאתה אומר את זה? מה הבעיה שמשרד האוצר ישלם כמו בכל מקום אחר? אמרו, לא, תקשיב, זה קצת בעיה, והטכנולוגים הברחו מ-8200 וכולי. אמרתי, רגע, חבר'ה, אתם חתמתם על ההסכמים שאומרים כמה משלמים לטכנולוגים. אמרתם שזה בסדר, עכשיו אתם אומרים שזה לא בסדר, 100%, רק שאני יודע את המחיר. בואו נפתח את ההסכם, נחתום על הסכם חדש. אבל אי אפשר לברוח באמירות האלה של הטכנולוגים וכולי. תקציב השכר חייב להיות, גם בגלל גודלו, חייב להיות משולם על ידי משרד האוצר, כי יש כאן הסכמים והם מאוד ברורים, וזה לא מבצעי או עומד מחר בבוקר. אני לא יודע אם זה יביא לחיסכון בסכומים ששר האוצר אומר עכשיו, או בעוד 2 או בעוד 3. אני יודע שבלי המהלך הזה, בחיים זה לא היה קורה שום דיון ארוך טווח על תקציב מערכת הביטחון. אין לאף אחד מוטיבציה לקיים אותו. מערכת הביטחון לא רוצה לקיים אותו. שר הביטחון בוודאי לא בנוי לקיים אותו. דרך אגב, זה אני, בתוך מערכת הביטחון צריך לזכור שגם הכל, זה הכל נשאר בתוך המשפחה. הרי שר הביטחון בסופו של דבר הוא איש המערכת לשעבר. הספקים... לא תמיד. חוץ ממשה ארץ. למה? גם מי פרס? אל תגובה. גם בן גוריון, גם אשכול. אבל ב-40 השנים האחרונות התעשייה שמספקת את התוצרים היא תעשייה שהרי זה דלת למעשה מסתובבת של בסופו של דבר בכירי מערכת הביטחון עוברים אליה, ובצדק, כי הם אלה בעלי הכישורים, אני לא אומר, כמו שמשרד האוצר עוברים למערכת הבנקאית, אבל בסופו של דבר זה מערכת שמשלמת את עצמה, ולכן העין הנוספת היא מאוד מאוד רלוונטית. אני מסכים עם עמוס בהקשר הזה שזה לא מספיק שזה משרד האוצר, לא בכך יש לו את הכישורים לכך, ולכן בחוק המל"ן נקבע שבעניין תקציב הביטחון יעסוק המל"ן. במצב היום שמל"ן לא מסוגל אפילו להתקרב להערכת המצב הלאומית, והיה צריך לנהל מלחמות שיתנו לו לראות מסמכים שמעבירים לראש הממשלה, אז אני בספק רב אם הוא יראה את ענייני התקציב. אני לא יודע, שר האוצר, אם מה שעשית יציל את המצב, אבל לצערי הרב, בשנים הקרובות אנחנו נמשיך להפסיד בדיונים הליליים למערכת הביטחון, אבל אולי יהיה אפשר באמת להניח כלים לדיון הכללי של היולי-אוגוסט בתקציב המדינה. אוקיי. שר האוצר מבקש כמה הערות. כמו שר האוצר, היה כמעט שעה הקדמה, ועכשיו אם נענה לכל אחד, אז בשביל מה אני חושב שאתה נענה לכולם בסוף, אז יהיה הרבה יותר טוב. ואתה עוד אחרי זה צריך לעזור לזה, אז מה? בסדר. לא, בסדר, אבל... שמולי בן צבי, ואחריו אמנון נויבך, ואחריו שר האוצר, בסדר?
חלק מהטרמינולוגיה שמדברים משווה את מערכת הביטחון למשרדים אחרים. אני מקווה שלא צריך להציג פה את הדוברים. כולם יודעים, בבקשה. חבל הזמן. הטרמינולוגיה משווה למשרדים אחרים, ובדיונים על השקיפות במערכת הביטחון יש הנחה סמויה ששם הכל בסדר, אבל שם הכל לא בסדר, וזה בדיוק, זה חלק מהעניין. במשרדים אחרים אמר את זה מומי, וזה לא רק אקדמי, זה הפרקטיקה של משרדים אחרים. זה גם הקשר בין מה שהוא אמר למה שאחר כך נאמר. אמר את זה מומי, וזה גם כתוב בספר שמונח על השולחן, הסמכות של משרדים אחרים, של השר, של המנכ״ל שלו, של ראשי אגפים, אין להם מספיק סמכות לעשות את התפקיד שלהם. הסמכות נמצאת אצל משרד האוצר מול משרדים אחרים, הסמכות הזאת היא דרקונית, היא ממש מסרסת את היכולת של מקבלי ההחלטות במשרדים אחרים לעשות את המוטל עליהם. זה לא היה ככה מראשית שנות המדינה, זה התחיל מ-85, תוצאה של מענה למשבר הכלכלי שהיה אז. מי שעשה את זה ב-85 להערכתי התכוון לעשות את זה כמשהו לכמה שנים, שאחר כך יחזור לרמה מתוקנת. אבל זה כבר עוד מעט 30 שנה מאז 85, ואנחנו עובדים במשרדי הממשלה האחרים, במערכת לא תקינה, עד מצב שמביא לזה שלציבור אין אמון בשירותים האזרחיים שממשלה מספקת לו. אתה מדבר על חוק ההסדרים. אני מדבר גם אחורה, אני מדבר על מערכת שלמה של חוק ההסדרים. חוק ההסדרים לא היה שום דבר מ-85. הדבר החדש שהתחילו ב-85 זה חוק ההסדרים. חוץ מזה כל היתר רגיל. ותחת המעטה של חוק ההסדרים נכנסו הרבה דברים. ולכן להביא את מערכת הביטחון למצב של משרדי ממשלה אחרים, זה תהיה טעות, ותהיה טעות גדולה מאוד. עכשיו איזונים של צבא מול גורמים אזרחיים, יש להם כמה קומות. הקומה הראשונה שנמצאת גם ממקום המדינה זה בכלל צה"ל מול משרד הביטחון. יש שם מערכת של בלמים ואיזונים, משרד הביטחון יש שר שהוא נבחר. ראיתי הרבה מאוד הזדמנויות ששר הביטחון, מנכ"ל משרד הביטחון, משרד הביטחון בכלל, השפיע השפעות דרמטיות בניגוד לדעה של צה"ל, בהתנגשות עם צה"ל, בניגוד לדעה שלו על תקציב הביטחון. שמעתי שזה, ממה שאני שומע בשנים האחרונות, שאני כבר לא במערכת שהנושא הזה נחלש, ויכול להיות שחבל שנחלש, כי זה חלק מהבלמים ואיזונים שהחזיקו את המערכת הזאת בצורה מאוזנת. אולי כיסא הביטחון הפך להיות הקהל על, זה לא כותרת. צריך לשאול, זו שאלה עמוקה, למה זה משתנה בשנים האחרונות? שרי הביטחון האזרחיים, בן גוריון ופרס, משה ארנס, הם השפיעו הרבה יותר משרי הביטחון הביטחוניים. יכול להיות, אני עבדתי בתקופה של ארנס וראיתי הרבה שינויים, אבל גם בשרים אחרים, גם מנגנון האזרחי, מנכ"ל משרד הביטחון, שנמצא תחת שר הביטחון, השפעות דרמטיות על פרויקטים שלמים גדולים מאוד שנכנסו לתקציב ופרויקטים שלא נכנסו לתקציב וכך הלאה. עכשיו בוא נראה את המשך האיזונים. מערכת הביטחון מול משרד האוצר. זה מערכת שלא יכולה רק בצמד הזה להביא לבד לתוצאות טובות. משרד האוצר יש לו שקיפות, יכול לראות את מה שהוא רוצה, זאת לא השאלה. השאלה היא לא של שקיפות, השאלה היא של שליטה, השאלה היא לא של מעורבות, השאלה היא של התערבות. האם צריך לתת למשרד האוצר סמכויות יותר גדולות בתקציב הביטחון, בעצם בדומה או בזחילה לכיוון של מה שיש לו במשרדים אחרים. המשרד האוצר לא מאוזן, כל המעורבות שלו, גם במשרדים אחרים, גם במשרד הביטחון, היא מוטה לכיוון מסוים, אין לו את כל מערכת השיקולים, אין לו גם את כל היכולות שצריך לנושא הזה. לכן מערכת שמחזקת יותר את משרד האוצר לא תביא, לדעתי, לא תביא פה מול מערכת הביטחון, לא תביא פה לשום שיפור, אלא להפך. איפה כן יכול להיות שיפור? צריך להסתכל עכשיו יותר אחר. מערכת הביטחון, משרד האוצר, צריך להוסיף לזה עוד שניים, את הכנסת ואת הממשלה. ומי שחי במערכות האלה רואה שיש שם חולשה גדולה. לממשלה אין גוף מטה, נסמכת בעבודת המטה שלה לצבא, אין לה גוף מטה, המל"ל אולי התחזק בשנים האחרונות, אבל הוא רחוק מאוד מלהיות
גוף מטה שיכול להשפיע ולראות את כל הדברים. אם רוצים לחזק בקרה אזרחית, אתה יכול בהחלט לעשות את זה במקום כמו המל"ל, שאתה יכול לשים שם את הידע המדרש, והם יכולים לראות את שני הצדדים של המשוואה ולא רק צד אחד של המשוואה. בכנסת המצב הוא יותר גרוע, אבל הכנסת גם אין את המטה שלה, לא הוקם מטה בכנסת שמבין את הדברים האלה, אפשר להקים. בארצות הברית, במערכות המקבילות בארצות הברית, יש להם מטה חזק וגדול מאוד, לא צריך להעתיק אותו בארץ, שם זה מערכת ביורוקרטית מנופחת, אבל אפשר בהחלט לשים קבוצה בכנסת, שתהיה מטה שיראה את זה. גם מול הכנסת, לפחות מול הוועדה לתקציב הביטחון, בכל התקופות שאני ראיתי, הייתה פתיחות, הייתה שקיפות. הקושי היה שבצד השני לא היה מטה שיכול לעשות עבודה רצינית, אלא משהו מאוד שטחי. אם היה שם מטה שיכול לעשות עבודה רצינית, הוא היה נכנס לזה. אני זוכר הזדמנויות שאני באתי לכנסת, לשלושת ראשי הוועדות חוץ וביטחון, כספים, והוועדה המשותפת, לקבל מענה לקשיים מאוד גדולים שהיו, ומה שראיתי זה שאין לי שם כתובת, אין שם מישהו שיכול להגיב, וקיבלתי תגובות מהסוג של מיושב ראש ועדת הכספים, תקציב הביטחון זה לא בתחום העניין שלי, יושב ראש ועדת חוץ וביטחון, חוסר תגובה מוחלטת, והוועדה לתקציב הביטחון ברוב התקופות היו נכנסים לזה, אבל באותה תקופה שניסיתי גם כן לא, הייתה שם סיטואציה שלא היה מי שיגיב לזה. נושא השכר שעלה פה, השאלה זה לא השכר, שכר הולך עם האיכות של האנשים. אז עוד פעם, מערכת שתהיה מאוד דרקונית בתנאים של השכר, התוצאה תהיה האיכות של האנשים, זה בדיוק כמו כל נושא תקציבי, השכר הוא בדיוק כמו כל נושא תקציבי. זה לא מצדיק לא לעמוד בהסכם. לא. זה ממש לא. לא העליתי את זה כטיעון שלא לעמוד בהסכמים, רק העליתי את זה כטיעון שמרכיב השכר הוא בעצם דומה לכל יתר המרכיבים בתקציב. ולא סותר את התביעה לבקרה בשבילך? לא סותר בכלל, לא הגבתי פה לנושאים שאייל דיבר עליהם, רק אמרתי שמרכיב השכר שמעלים אותו הוא בדיוק כמו כל דבר אחר בתקציב. צריכה להיות שם אותה מערכת של בלמים ואיזונים, כמו כל מרכיב אחר בתוך התקציב. טוב, אני רציתי להערה שלך על האבות המייסדים. אולי רק הערה, מי שלא יודע, אמנון בזמנו היה מופקד באוצר על תקציב הביטחון. למעלה מ-10 שנים. אז כשהתחלתי לעבוד, גם הסתכלתי אחורה ומצאתי כל מיני ניירות במכתבים של קרגמן לדיין, מלחמת ששת הימים. אז אני רוצה להגיד לך ככה, שבן גוריון היה מאוד קשוח בנושא של תקציב, ושתקרא על ההיערכות למבצע קדש, על כל 10 מיליון דולר, הוא היה אומר להם, תלכו לאשכול וצקמו איתו, והוא לא היה מוכן, נותן הוראה אחר. אחר כך, איפה התחילה, וכשאחר כך שאשכול היה ראש ממשלה, הבקרה הייתה עוד יותר חזקה, ואני מזכיר לך שווינשטיין בא להיות סגן שר הביטחון, שלפני זה היה באוצר. איפה התחיל באמת העניין של היציאה משליטה ופיתוח התיאוריה של אחריות וסמכות? אני מעיד עליי את מולי, שכתבתי את זה לפני שהתחלת לדבר. כתבתי כאן שאתה תגיד אחריות וסמכות. עכשיו, זה התחיל עם דיין. וזה התחיל בסיפור שאחרי ששת הימים היה ויכוח גדול לאן הולכת התמורה של מכירת השלל. והצבא אמר, מגיע לנו, והחשב הכללי אמר, סליחה, מכירת שלל, זה הולך לחשב הכללי, ואחר כך מקצים את התקציב. אז זה היה קרב אימים על הנושא, נגמר בק... תבדוק בהיסטוריה. לא, בסדר, מה זה קשור? ומזה התחיל... אני אענה לך. מזה התחיל הסיפור. מעניין מאוד דווקא, לשמוע את ההתפתחות של הדברים. כן, ובזמנו גם ריכזתי תיק שלצערי נעלם. מה, כמה היה שווה השלל הזה? באותם שנים זה היה הרבה מאוד כסף. זה לא משנה, אני מדבר על ההתפתחות של הדינמיקה. לכן אני מדבר איתך. לא, אני לומד בוויכוח, אבל. כן. אוקיי, עמוס, אז לאט לאט. אני אדבר לאט. אני אומר, ואז הוויכוח הזה נגמר בזה שדיין בשפתו הלקונית והלא מכובדת כתב לקרגמן, תקציב הביטחון שונה מכל תקציב אחר ולכן לא נדון בו, נקודה. זאת הייתה התשובה של דיין לקרגמן ב-1968. ועוד תשובה. אני נותן עכשיו נתונים ודוקומנטים. אני אומר, עכשיו ב-1973, אחרי מלחמת יום הכיפורים, המערכת נכנסה לסחרור לא נורמלית ויצאה משליטה. ואז הוקמה ועדה של גפני ואלרון. אלרון בעקבות זה גם פרש. ארנון גפני. מה? ארנון גפני, כן. יש שם גפני אחר.
לא, לא, אני מדבר על ארנון גפני, זה היה ממונה על תקציבים, הוקמה ועדה שנכנסה לכל הנושא הזה, וסיקו נכנס, ונבנתה מערכת שכל תכליתה הייתה לשלוט על ההתקשרויות קדימה, כי כל הסיפור התחיל עם ההתקשרויות, מה שיש לך גם היום. וכל הרעיון היה שהצבא לא יוכל להתקשר לשנים הבאות, אלה במסגרת שלא תחסום את מסגרת ההתקשרויות קדימה, וזה היה אחד הדברים שתמיד על זה ויכוחים, כי הצבא רצה משהו יותר, והוא גלגל את זה דרך התהליך, שאז קראו לזה מקדמי מימון. הרי בעצם מה הבעיה היום? למה פתאום היו צריכים להוסיף 4 מיליארד שקל? כי הצבא בנה על מקדמי מימון מסוים, לא עמד בזה, ואז באו ואמרו, אין לנו כסף לשלם, ולכן לא רק שלא קיצוצו, הוסיפו כדי לעמוד במימון. זאת אומרת, שיש כאן בעיה, אם מדברים על אחריות וסמכות, גם לשר האוצר יש אחריות לגבי התקציב, והוא צריך לעמוד מאחרי זה. ואי אפשר להעמיד אותו בבוקר בפני עובדה שפתאום חסרים 4 מיליארד שקל, והוא צריך להעביר את זה ממקומות אחרים, לא בהתאם לעדיפות של המדינה. אז לכן, האחריות וסמכות נתונה בידי כולם. השאלה היא אם המערכת מספיק אחראית לבוא ולומר, זאת המסגרת שלנו ואנחנו לא חורגים ממנה, ואם נרצה לחרוג נלך ונבקש. אז אני מסכים איתך שצוות של 3 אנשים שיושב באגף תקציבים באוצר לא יכול לפקח. אני אומר את זה כמי שעשה את העבודה הזאת, ותאמין לי, איך סיקו אמר לי, כמו שאתה אמרת, אמנון, הכל פתוח, תעשה מה שאתה רוצה. בלתי אפשרי. צריך לדעת על מה להתמקד ועל מה לא. אבל יש דברים בתהליך הפיקוח שצריכה להיות הבנה גם מצד המערכת, והיא באיזשהו מקום התבדרה. היא לקחה לעצמה את המקום, הרי יש פה גם ויכוח די פילוסופי על הלגיטימציה של האוצר מול משרד הביטחון. בוא נקרא לזה בשמו, הוא קרא לזה פרסונלי, אני קורא לזה כוחני. והוא עכשיו מדבר על האיומים היום, אני יכול לספר לך, על החזית המזרחית ב-1979, שהייתה נסיגה מסיני. בא ראש אמן אז והציג לפני כולם איך 1,000 מובילי טנקים מ-H3 בעיראק מגיעים תוך 8 שעות לגבול בירדן. וזה היה איום שבזה רצו להפיל את כולם, למה צריך עכשיו להשקיע יותר, שיש הסכם שלום עם מצרים וכל החזית הזאת יורדת. אז האיומים האלה, תמונת האיומים, זה סיפור ידוע, תאמין לי, ספיר תמיד היה אומר, אני לא יורד לבור, אני לא רוצה שהם יאיימו עליי. וזה אני גם אומר לך, יובל, אתה לא רוצה לרדת. לכן אני אומר, בוויכוח הזה הכוחניות, וכל אחד מנסה להראות ומשתמשים במשפט, אחריות וסמכות וכל מיני, מובילה להערכתי לתהליכי קבלת החלטות שבסוף היום מחייבים את תקציב המדינה, ולא תמיד בהכרח משיקול דעת אמיתי. ואני חושב שלא היה מזיק למערכת לפתח דיאלוג יותר מסודר, אבל בגלל המונוליטיות ששר הביטחון שולט על כל ההחלטות, גם כשיש ויכוחים פנימיים אתה לא מודע לזה, כמו בסופו של דבר, זו מערכת מונוליטית, ולא שאני בא בטענות, ודווקא בגלל זה, כן, ודווקא בגלל זה צריכה להיות יותר פתוחה, והיא צריכה להיות יותר פתוחה לדיונים. אז אני אומר, אפשר לפתור את בעיית האחריות והסמכות, אבל צריך גם לדעת להיות בדיונים. עכשיו הערה אחת על המוסד והשב"כ, אני עבדתי מולם 10 שנים, ואני אומר לך, הם שקופים ופתוחים, ושם הוויכוח, מה קורה אם שמוכרים משהו ואני לא אגיד מה, נגמר בזה. אני תעזוב, זה פחות מ... אני יודע, זה לא, אבל להערתך, שם הוויכוח, מה קורה עם מכירת נכסים, נגמר בהחלטה שהכסף חוזר לחשב הכללי, תרצו, תקבלו. אבל גם במערכת הביטחון זה ככה, כדאי שתדע. אני יודע, רק פרט לשלל שמחו, אבל זה לא. לא, אבל אתה חוזר, הולכת ל-1977, אני יודע מה זה. סורי, חברים. זה נכון ששר הביטחון רוצה להיות שר האוצר, אבל זה בינתיים לא הולך. תשמע, אני חייב להגיד פה כמה דברים. ראשית, אמר עמוס, יפה, מאמר, צה"ל מבין בביטחון, אנחנו בביטחון מבינים בביטחון. אבל על אותו משקל בדיוק אפשר להגיד מה הביטחון מבינים בכספים ותקציב. זה תפקידו של האוצר להבין בכספים ותקציב. ולכן, למרות שהביטחון מבין בביטחון, ענייני התקציב, קביעת התקציב, הבקרה על התקציב, ההתפתחויות התקציביות, החיוב של מדינת ישראל לשנים קדימה במיליארדים, שאחר כך או שנפרוץ את המסגרת התקציב, את הכלל הפיסקלי הרב שנתי, או שנצטרך לקצץ פתאום אחרי 2-3 בכל המשרדים האחרים. זאת אחריות של הממשלה כולה בראש ובראשונה של האוצר ושל שר האוצר. לכן הוויכוח פה הוא לא ניסיון השתלטות של האוצר על הביטחון. הוא ניסיון למנוע מהביטחון על ידי העצמאות שהייתה לו היום, עד היום, וחוסר השקיפות וחוסר הידע, לא רק של שר האוצר, גם של ראש ממשלה, למנוע מהביטחון לשבש
את תכנון תקציב המדינה, את ההתנהלות הכלכלית והתקציבית במדינה, ולשבש גם, ולעיתים להגיע לסף פריצת תקציב. עכשיו אני אגלה לכם סוד. כל משרדי הממשלה, כמעט כולם, מגיעים לביצוע תקציב בסוף השנה של 95%, 94%, 98%, 99%. תמיד, או כמעט תמיד, זה קצת פחות מ-100%. מדוע? כי אתה רוצה לבצע מספר פרויקטים, ויש פרויקטים מסוימים שלא הספקת להשלים אותם, אז לא שילמת בעבורם, ההספקה לא הגיעה, הגשר עוד לא נבנה, כי הכביש עוד לא הגיע לשם, גילו כברים, הגשר נדחה לשנה הבאה. אז מדרך הטבע, שרוב משרדי הממשלה, כולל היעילים שבהם, מגיעים ל-95% ביצוע מהתקציב, 98% ביצוע מהתקציב, מהעודפים, תקציב המדינה במידה מסוימת חי, ומראש אנחנו לא יודעים איזה עודפים יהיו, לכן אנחנו מרשים לעצמנו לתת למשרדים קצת יותר, ואנחנו יודעים שבסוף השנה יחזרו עודפים, אתה אף פעם לא יודע בדיוק מאיפה יותר, מאיפה פחות, וזה מה זה את הדברים. יש משרד אחד, כולם עובדים ככה. יש משרד אחד ששנים כבר, הוא משום מה גומר על 105, 104, 106 אחוזי ביצוע. לכאורה זה בלתי אפשרי, זה נס. אם זה היה קורה בתקציב המדינה, שהייתי גומר ב-101 אחוז ביצוע, עברתי על החוק, יש חוק תקציב, הכנסת אישרה תקרה מסוימת. להוציא פחות אפשר, אבל לא להוציא יותר, זאת עבירה על החוק. זה תקציב הביטחון. בכל אחת מ-4-5 שנים האחרונות, תקציב הביטחון גמר במעל 100 אחוז. זאת אומרת, אם כל משרדי הממשלה היו מתנהלים כך, לא היה תקציב בישראל, היינו עוברים על החוקים של עצמנו שנה אחרי שנה. מאחר שתקציב הביטחון גומר כמעט תמיד במעל 100%, בעצם אני נאלץ לממן אותו, גם שרי האוצר שקדמו לי, מהעודפים של משרדים אחרים, וכך יוצא שיבוש בסדר העדיפויות של הממשלה והכנסת, לא שהביטחון מקבל את חלקו ואחרים מקבלים את חלקם, הביטחון תמיד מתחייב ליותר. אין שם שליטה ובקרה, הוא לא הייתה עד היום, לכן הוא גם יכול להרשות לעצמו להתחייב ליותר, יש לו גמישות מקסימלית כמעט, ולמעשה בסופו של דבר בחשבון רב שנתי זה על חשבון המשרדים אחרים. אז קודם כל צריך לקבוע כלל, אם הביטחון אמון על הביטחון, האוצר אמון על הכספים, על הכספים של המדינה, כולל הכספים בביטחון. ואם יש סמכות ואחריות, יש סמכות ואחריות גם לאוצר. שנית, אני רוצה להעיר הערה על האבות המייסדים בבן גוריון. אכן, הייתה הערה מאוד נכונה, המצב בשנים הראשונות לקום המדינה היה טוב יותר, והוא הלך להידרדר. בן גוריון היה ראש ממשלה ושר ביטחון אזרחי. ובן גוריון כתב בספרו, חד משמעי, כאילו עמוס שאל כאן, האם, הוא אמר, אתה לא יכול לתת למישהו מחוץ לביטחון לשלוט בביטחון. זאת לא הייתה עמדת האבות המייסדים. בן גוריון, אני מצטט עכשיו, אמר, לא צה"ל יקבע את תפיסת הביטחון. זה נכון? רגע, שנייה, אל תפתרתי באמצע. והשאלה איזה מערכות נשק לרכוש, במה להצטייד ומה יהיו הדגשים. תקציב הביטחון, לא סליחה, תפיסת הביטחון. אבל ואתם מחליטים על זה. רק שנייה, עמוס, אל תפריע. תפיסת הביטחון, ההתעצמות, השאלה איזה מערכות נשק לרכוש ובאיזה תחומים להתעצם, היא שאלה שבה צריכים להכריע הממשלה. היא מכריעה. מי מכריע בעצם? אני? כן. אתה מביא לי את ההחלטה ואני חייב לאשר. כמעט לא קרה שלא אישרו. אז בוא. לא קורה. לא. ההכרעה דה פקטו עליך. אמוס, אל תפריע לי. אתה יודע מה? תחשוב אחרת, אל תפריע לי. עכשיו, כי אני לא יכול להזכיר לך שאתה במדים, אתה לא יכול להזכיר לך שאתה תפריע לי. וגם זה לא קרה פעם ראשונה, שיש לך מלכה על צעק על צדר. עכשיו, אני רוצה לומר, דה פקטו, גם דה יורו זה אחרת, דה פקטו, בעשורים האחרונים, צה"ל מכריע יותר בשאלה איך מתעצמים, מה קונים, איזה מערכות נשק, מה עושים, מאשר בעשורים הראשונים לקיום המדינה. דווקא הדרג האזרחי, בעיקר בתקופת בן גוריון, אבל גם אחריו, הזכרת את אשכול, זה נכון, אתה הזכרת את אשכול, היה הרבה יותר דומיננטי והרשה לעצמו להתערב ולהכתיב לצבא ולא רק לאשר המלצות של הצבא. בן גוריון גם חתך יום אחד באכזריות את תקציב הביטחון, למרות האזהרה של ראשי הצבא, שהוא לוקח סיכון עצום, אמר זה סיכון מחושב, אני חייב עכשיו להשקיע בקליטת העולים, בתשתיות המדינה אני לוקח סיכון.
והרמטכ"ל התפטר, ובן גוריון אמר, אם הרמטכ"ל מתפטר, שיתפטר, הדרג האזרחי שולט, והוא לא יאיים עליי עם כל האיומים, אנחנו צריכים לקבוע סדר עדיפויות. זה היה בן גוריון, אפרופו אבות מייסדים. עכשיו אני רוצה לומר משהו, אין זה נכון שיש שקיפות, גם היום. אני אתן רק דוגמה, מס הכנסה, לפני כשנתיים היה סיכום שמס הכנסה ייכנס לעשות ביקורת במערכת הביטחון. מצאו את האנשים המסווגים שמס הכנסה ייכנס, צריך לבדוק, תשלום זה עשרות מיליארד. אחרי 3 שעות שהם התחילו לשאול שאלות, שמו אותם בחדר סגור, ואחרי עוד שעתיים הוציאו אותם והודיעו להם שהאישור המיוחד שהנפיקו להם להיכנס בכלל למשרד הביטחון פג. מאז, אחרי שהיה סיכום על ביקורות של מס הכנסה, לא היו ביקורות יותר. גם ביקורות של מס הכנסה, כמו שעושים במשרדי ממשלה, בגופים פרטיים צריכות להיות מערכת הביטחון, היה ניסיון אחד, הוא נגמר אחרי 3 שעות שאנשי מס הכנסה התחילו לשאול יותר מדי שאלות. אז אל תגיד לי שהכל פתוח, יכול להיות שתחת מנכ״ל מסוים הכל פתוח באמת, אבל תחת מנכ״ל אחר, או כשמתחילים לשאול שאלות קשות, פתאום דברים נסגרים. זה לא צריך להיות כך. עכשיו אני רוצה לומר, חסכון, מיליארדים. הדוגמה של הגדר מוכיחה שלא מדובר בעשרות מיליון ולא במאות מיליונים. רק הדוגמה של הגדר לבד, נתתי דוגמה אחת שיכולתי לתת, זה לא סיפור מסווג, וזה סיפור שקרה לפני 1.5 שנים. רק הדוגמה של הגדר שבה נחסכו 1.3 מיליארד שקל ככה, תוך שבועיים, בגלל ששר האוצר ואנשיו וראש הממשלה ואנשיו היו בדיון. והוא היה ספק לגבי התוכנית שכבר הוצגה לכמעט 3 מיליארד שקל, רק היא, רק זה חסך לנו בלי עוד שקיפות ובקרה את 1.4 מיליארד. אני רוצה לומר עוד מילה רק לגבי מה שאמר מומי דהן. תראה, אתה צודק, משרד האוצר לא רק בתקופתי, אני כשר האוצר הצעתי את זה, אבל שמעתי משר האוצר שלפניי בראות שגם הוא הציע את זה. ואני יודע ששר האוצר נתניהו גם הוא הציע את זה. משרד האוצר מזה שנים מציע למשרדים לעשות פיילוט, לבוא למשרדים ולהגיד בוא ניתן לכם פחות תקנות, בוא נצמצם את התקנות למספר תקנות, ניתן לכם הרבה יותר גמישות פנים משרדית, אבל האחריות על אי פריצת התקציב עליכם, והעודפים, אפילו ניתן לכם בונוס, העודפים, אם תצליחו לייצר עודפים, העודפים לא יעברו הכל לאוצר, אלא תהיה חלוקה, היום הכל עובר לאוצר, אתם תזכו במחצית העודפים וחצי יחזרו לאוצר. אי אפשר לעשות פיילוט כזה לכל הממשלה, אבל כל הזמן אנחנו מציעים למשרדים, אנחנו רוצים שרים שיעשו את הפיילוט. כמובן גם האחריות אליכם. התשובה של רוב השרים, או לא רוב השרים, עד היום כל השרים, במשרדים שונים, היא שלילית. כי אם תהיה יותר גמישות, אז לא יהיה את מי להאשים. ככה תמיד מאוד נוח לבוא ולהגיד, הכל האוצר אשם, הנה זה הכסף שקיבלתי, האוצר לא הצליח כאן, או נכשל כאן, או כאן יש טענות, מדוע אין עוד, אז יש את האוצר, ברגע שיש גמישות, באמת יש יותר אחריות, ויותר אחריות זה גם יותר אחריות לשר, לעומדים בראשו. עכשיו, אני לא רוצה לשלול את הגמישות ממשרד הביטחון. נכון שמשרד הביטחון, וגם גופים כמו שבק או מוסד, גופים שהם מבצעים ושהם גם ריאקטיביים, שהם גם צריכים להגיב למצבים, שלא הכל מתוכנן מראש, שאפשר לתכנן את הכל מראש, אלא צריכים גמישות מסוימת, אולי גמישות יותר גבוהה מאשר בחלק מהמשרדים האחרים. מה שהחלטנו עכשיו על שקיפות בקרה לא מונע כלל וכלל את הגמישות הזאת. הוא כן מונע את, איך נקרא לזה, אני לא רוצה להשתמש במילה חטופה כמו הפקרות, משהו שהוא דומה להפקרות, את חוסר הבקרה ואת חוסר השקיפות ואת היכולת של המערכת לגרום להתבדרות. עכשיו אני רוצה להגיד עוד מילה, אמר את זה אייל מאוד יפה. ראש ממשלה יושב עם גורמי הביטחון, חשוף אליהם לבעיותיהם, לצרכיהם, לדרישותיהם, מבקר בבסיסי צה"ל הרבה יותר מאשר רוב המערכות האחרות, פוגש את הבכירים שלהם הרבה יותר מאשר רוב המערכות האחרות. הדיונים לפעמים על מיליארדים, מאחר שהם חסויים, סודיים ברמה כזו או אחרת, נעשים בקבוצת שרים מאוד מצומצמת שכוללת את ראש ממשלה, שר ביטחון, שר אוצר, ולפעמים עוד שר או שניים שהם גם ביטחוניסטים, שר ממונה על המודיעין, שר לעניינים אסטרטגיים, שר ללא תיק עם עבר צבאי. וכך יוצא שהחלטות שבסוף נוגעות בסדר העדיפויות, שר הבריאות או שר החינוך
או שר הרווחה, או שר התמ"ת, או שר התיירות, לא מיוצגים בשעה שנופלות החלטות המיליארדים. גם זה מהווה בעיה נפרדת. על כל פנים, רק לסכם את הדברים. לדעתי, משרד הביטחון רואה צל הרים כערים. לא צריך להפריז באיומים. אין כאן איום. כך מתנהלים בארצות הברית, כך מתנהל תקציב הביטחון של ארצות הברית, עם שקיפות ובקרה כלפי הבית הלבן, וכלפי אגף התקציבים ששם הוא בבית הלבן, וכלפי משרד האוצר האמריקאי, ושם דרך אגב גם כלפי הפרלמנט, הקונגרס. ולא קורה כלום. כך מתנהל תקציב השבק והמוסד, כמו שאתה הזכרת, הם באמת שקופים לחלוטין ועובדים איתנו בשקיפות. דרך אגב, לפעמים זה מאפשר לנו באמת לראות בעיות שלהם ולעזור, שבאים אנחנו באמת אומרים, אכן באמת נוצרה בעיה אמיתית, אז אפשר גם לסייע. לא מדובר פה בהשתלטות על משרד הביטחון או תקציב הביטחון. מדובר פה ביעילות. התפקיד שלי כשר אוצר של הממשלה כולה, ושלי כשר אוצר לדאוג שכספי משלי המסים לא רק יוצאו בחסכנות ויעילות. זה כספם של אנשים. אי אפשר לתקן את כל המדינה ביום אחד, אבל לדרוש רפורמות, לדרוש יעילות, לדרוש חסכנות, לדרוש שקיפות. אין חסכנות בלי שקיפות. זה תפקידנו. והמהלך כאן, אני מסכים לחלוטין עם אייל, זה עוד לא סוף הדרך, ועוד יכול להיות שינו קשיים, אבל זאת קפיצת מדרגה. והעובדה שמערכת הביטחון עומדת על הרגליים האחוריות, או שהיא רואה צל הרים כערים, או שהיא באמת לא מוכנה לוותר על פריבילגיות שלא מגיעות לה, מגיעה לתקציב גדול בשם הביטחון, אבל לא פריבילגיות אחרות. העדיפות לביטחון היא ב-60 מיליארד, היא לא בחוסר שקיפות, בחוסר בקרה, היא ב-60 מיליארד. שם העדיפות לביטחון. את זה הממשלה והכנסת מחליטים. מעבר לזה, לא צריכות להיות לפריבילגיות, והפריבילגיות האלה הן לרעת המדינה ולרעת הכלכלה, ובסוף גם לרעת מערכת הביטחון. ואני חושב שיש זכות גדולה לממשלה הזו, שהיא תקנה את הדבר הזה, וכמובן ייבחן בביצוע, אבל שהיא קיבלה החלטות שהן קפיצת מדרגה בדבר הזה. ואני מתנצל לפניך, אני אוכל שעוד רבע שעה, ואחר שאני צריך ללכת, אני אני רוצה לבקש מסמדר חנני. סמדר הייתה יועצת כלכלית לוועדת הכספים ומייצגת לנו פה את בית הנבחרים, שבעקבות הדברים שלהם תוכל להוסיף. אנחנו כל הזמן מדברים על האימות בין, או זיקת הגומלין, כדי לא להשתמש במילים נגטיביות, בין שני משרדים אקזקוטיביים. בכל זאת, אחרי סמדר, אם תוכל להעיר כמה דברים שנוגעים לבית הנבחרים. דרך אגב, זה בדיוק אותם נימוקים שאני הקמתי ועדת חקירה למודיעין, אז באו ואמרו לי, אתה מסכן אותנו. אתה מאיים על חופש הפעולה שלנו. אמרתי, אני לא מחפש אשמים, אני רוצה להפיק לקחים. אני נגד כל ועדות החקירות האלה שעורפות ראשים, חפשות אשמים במערכת הביטחון, לדעתי הנזק עולה על התועלת. אבל להפיק לקחים, ללמוד את הדברים. אז המוסד ישר נתן את עצמו לוועדת החקירה, אפילו שהוא לא היה מושר. הצבא, אחרי 3 חודשים של מעבר. יובל, מה שמעניין אז כאן לעבודה שלנו, זה גם הזרוע החשובה הזאת של בית המחוקקים, אז בבקשה, סמדר. לא מייצגת, אבל יש לך הרבה ידע. אני פרשתי, אבל אני חושב כל 30 שנה ישבתי בכל הישיבות של ועדת תקציב הביטחון, גם בגלל הסיווג הביטחוני הגבוה שלי, ומילאתי את תפקידי הדקורטיבי כראוי. אני לא ראיתי שהוועדה המשותפת לתקציב הביטחון שבראשה עומד יושב ראש ועדת הכספים, לפי הגדרת החוק. לא תמיד. לפי החוק. לא. אני סירבתי לעמוד בראשה כי חשבתי שאין לה מספיק סמכויות והפיקוח לא אמיתי. לא, לא עמדתי בראש הוועדה המשותפת. כי ראש ועדת חוץ וביטחון אמרתי, עד שלא יהיו לה סמכויות, אני לא יכול לעמוד בראשה. היו לנו על זה פרשנויות. לא משהו. אבל יושב ראש ועדת הכספים, יושב ראש הוועדה. ישבתי בכל הישיבות האלה. והיכולת שלנו, שלנו זה הכנסת, של הכנסת, עכשיו אני אחזור לתפקידי, התפקיד, היכולת שלנו לדעת מה קורה הייתה קטנה מאוד, כמעט בלתי אפשרית, מפני שחברי, זה ועדה שעיתונאים לא נכנסים אליה, לכן חברי הכנסת לא כל כך מפעילים את יכולתם שם, אתה יודע את זה. ואין כיסוי, כי זה הכל סודי, אז אני אלך לבזבז, כל כוחי אני יוציא על זה, אז זה פחות מדפק, פחות תעודה הדבר הזה, אז לא, אני לא נתחיל. מצד שני, איזה
כמו שספיר, הוא פחד, הוא פחד. היו באים אליו, הוא אמר, אני היהודי מפולניה, אני אגיד להם, אני אקצץ להם בביטחון? הוא לא, לא רצה להם בשום אופן. פחד, פשוט פחד, אז פחדים. אבל אני רוצה להעביר את הדיון לראות דבר שאף אחד מכם לא הזכיר אותו. ואני קוראת את הספרים האלה מהתחלה עד הסוף, את ספרי התקציב. יש הטור הרביעי הוא טור הרשאה להתחייב. אף אחד לא מזכיר את זה בדיונים. הדבר, כל שנה, עשיתי עכשיו, יש לי את החישוב, כל שנה בממוצע בחמש השנים האחרונות, הרשאה להתחייב הייתה 80 מיליארד ש"ח. זה המון. מתוך תקציב זה, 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 אם סך כל הרשאה להתחייב, היא בסך כל המשרדים היא 40% מזה, והתקציב הביטחון לוקח חלק עצום מהרשאה להתחייב. עכשיו, זה סוגר לך, זה יותר קשיח מכל דבר אחר. ברגע שהתחייבת, אתה לא יכול לקצץ, אתה לא יכול לשנות. זה יותר גרוע מהסכמי שכר. התחייבת לקנות איזה משהו, אז במשרדים אחרים, המקסימום זה חלק קטן מאוד, כי אני לא צריך להתחייב על בית ספר לשלוש שנים, אבל לא יותר מזה, פה זה, אתה יודע, כל הקניות. עכשיו, אף אחד לא מקדיש לזה את תשומת הלב הנדרשת. לדון בזה, להחליט על קיצוץ בזה, כמה אתה יכול להתחייב בראייה לטווח, אנחנו צופה פני עתיד, אין? אז אני חושבת שאני, חשוב לי להגיד למי שעוד יכול להשפיע, שיתייחסו גם להרשאה להתחייב בתקציב הביטחון. אוקיי, אשר טישלר ואחר מיכל תמיר. דיברו פה על הרבה דברים, אני אדבר על כמה דברים קטנים בעסק הזה, בכל מה שביקשו ממני. אני חושב שאין ויכוח צריך שקיפות, ואין ויכוח שהבעיה היא בעיה של בלנס בין משרד האוצר למשרד הביטחון. קודם כל, שקיפות ובקרה זה כלי ניהולי. ואף אחד, יש תיאוריה מודרנית בדברים, יש דברים מודרניים בעולם. לראות בלי לעשות, אין לזה שום דבר. שקיפות ובקרה זה כלי ניהולי, צריך לנצל אותו כמו שצריך. אני חושב שכל שלושת הדברים שהעליתם, עשיתם לא טוב. למה? כי אתם לא יודעים לעשות את זה. עכשיו, יש פתרון. אני חושב שמשרד האוצר כן צריך שתהיה לו בקרה ושקיפות אליו. אני חושב שמשרד האוצר כן צריך לעשות את הדברים טוב, אבל דיר בלק שרק משרד הביטחון לא יורד ממשרד התחבורה. ששם אתם קובעים הכל, ומיליארדים הולכים לים כל שנה. למה זה קורה? לאף אחד אין רצון רע. לא, בטח לא לכם, ובטח לא למשרד התחבורה. אתם לא יודעים. עכשיו, ולכן, מי שקורא את הספרות הבסיסית של חשבונות, מי שמסתכל, תראה, הייתה שקיפות לא נורמלית של כל החברות בעולם בגלל הדוחות הפיננסיים שמתפרסמים. אבל הפיקוח לא הבין מה קורה, ולכן תראה מה קרה בכלכלה העולמית. היה יופי של שקיפות, הכל היה בסדר. שקיפות זה לא מספיק. מה שצריך זה ידע. אתה יכול בקלות לפתור את הבעיה הזאת. אני חושב, והדרך לפתור אותה, ושתהיה לך את השקיפות שאתה מבקש אותה, כי אתה צודק שצריכה להיות שקיפות בנושא הזה. ואני מדבר, דוגמת הפנסיה אותו דבר, אתם לקחתם פתרון פשוט לא לעניין. אפשר לעשות את זה בהרבה פחות כסף, שהקצינים יהיו יותר מרוצים, שמדינת ישראל יהיה טוב, אבל צריך לדעת איך עושים את זה. לקחתם את המקרה הקיים ועברתם מ-45, נגיד ל-50 או 55. לדעתי, תקלה. אפשר לעשות את זה הרבה יותר טוב, כשמבינים דבר נורא פשוט. שהפנסיה, שאתה נותן לו את הגישור, כמו שקראת על זה הרי, זה כסף. אפשר להסתכל בכסף לראות כמה זה. כשנכנסו אנשים בצבא, אמרו להם, תקבלו 120 שקלים, 60 נגיד, בשכר ישיר, 60 בפנסיה בעתיד. סגרו איתם הסכם. עכשיו שאתה רוצה שאתה את ה-60 האחרים לקחת, אתה פשוט מקצץ את השכר שלהם. זה בסדר, אבל אתה תשתמש במונחים הנכונים. אתה רוצה לקצץ להם את השכר? בסדר, אבל תגיד, אני מקצץ את השכר. אני מסכים לך שלא צריך שהפנסיה תהיה מגיל 45 עד 67. ויש כל כך הרבה דרכים אינטליגנטיות לעשות את זה כמו שצריך. והבעיה של אייל גבאי, שיושב ראש של 18 ועדות, נכון היית? בתובנה אחת, מה אתה מצפה שהוא יפתור את כל הבעיות האלה? אנחנו יושבים באוניברסיטה, אני עוסק בנושא ביטחון הרבה שנים, ועברו אותי כ-10 PhDs בתחום הביטחון. אף אחד מכם לעולם לא יסתכל מה עושים אצלנו. אתם לא יודעים, אתם לא קוראים את הספרות המקצועית. היא עצומה בגודלה. בארצות הברית, כאשר הנשיא קובע את מה שהוא קובע, יושבים אצלו בבית הלבן, אני מכיר חלק מהאנשים האלה אישית, הם מתקשרים אותי יותר טוב מאשר אתם. כשהם רוצים לדעת, הם קוראים, מדברים איתי. יושבים שם 50-60 PhDs בתחומים האלה, ועושים דיון לעומק,
ואתה צודק, יש לו בקרה טובה מאוד. יותר מזה, הוא מגיש תקציב נפרד מהקונגרס, נפרד ממשרד הביטחון. ואז לוקחים את כל שלושת התקציבים ובודקים. השאלה האמיתית היא, מה צריך להיות תקציב הביטחון? וזאת שאלה של עלות מצד אחד ובנפיט מצד שני. מי שלא מסוגל לעשות את החשבון של האוטפוט, לא יכול לבקר. מי שלא יכול להגיד מה המשמעות של יותר מיליון, פחות מיליון, לא יכול לבקר. אני ממש חושש שאתם תתכנסו פנימה ותעשו את משרד הביטחון כמו משרד התחבורה, כמו משרד הבריאות, כמו משרד החינוך, שאלה משרדים ותפקידים חלש יחסית. תסתכל, 64 שנים, אתה אמרת בעצמך שזה משרד שמתפקד לא רע יחסית לאחרים. אולי הסיבה כי הוא, אתם לא מנהלים אותו, זאת הסיבה. דבר היחידי ששונה זה שאתם לא מנהלים אותו. עכשיו, אני חושב שאתם לא צריכים לנהל אותו. אני חושב שאתם צריכים למצוא דרך לעשות שקיפות כמו שאתה רוצה, כי אתה צודק בדרישה שלך. אז בבקשה, אני אציע לך איך לעשות את זה. תקים קבוצה, הצעתי את זה לחיים שני, וחיים שני אמר, אתה צודק, אני אעשה את זה, אבל הוא עזב קודם מסיבות העברו, אתה מכיר את הנושא. תקימו קבוצה, זה הרבה כסף, תקימו קבוצה של 25 אנשים, שתבין ביטחון. יש לי היום 6 PhDs בתחום הביטחון, לא הצלחתי למצוא אזרח אחד שיבוא, ויהיה מוכן לבלוש 5 שנים אצלנו ללמוד איך עושים דוקטורט בביטחון, שאתה פוגש את האנשים האלה שיושבים מולך מתקצית ממשרד האוצר, המשרד הביטחון, יש להם PhD. הם יודעים הרבה על ביטחון. הם לא יודעים הרבה בתקציב, אבל הם דרך אגב מכירים את תקציב הממשלה ממש טוב. יושבים מולך המון נשים ברמה גבוהה. זה מה שאתה צריך לעשות. יש לך 50 רפרנטים בערך. אין צ'אנס בחיים שהבחור הצעיר הזה, 3 אנשים, יבינו, הם רק ישימו מקלות בגלגלים, הם יפריעו. אתה רוצה בקרה אמיתית, בקרה ניהולית, שאתה תוכל להגיד, רבותיי, זה לא. אתה, כל דבר שתראו לי, תראו לי 10 שנים קדימה. במשרד הביטחון כל דבר גדול זה 10 שנים קדימה. תקציב השוטף שלו הוא פחות מ-10% ממה שהוא הולך היום. לכן אני ממליץ לך, תקים קבוצה של 25... השוטף הרבה יותר. אז תבדוק לנו את התקציב, אני מכיר אותו היטב, כי אני עושה את זה. לא, לא מדבר על שכר, זה אוטומטי. שכר זה שוטף. זה גם במשרד החינוך, במשרד הרזר, כולם אותו דבר. שם זה 90. עכשיו, בדיוק, שם 90%. במשרד הביטחון הוא דווקא הנושא הזה אצלו מנוהל היטב נושא השכר. שם מתוך 100 אלה שחותמים קבע, בסוף מגיעים מעט מאוד. אצלכם יש חותם קבע בדרך כלל הולך עד הסוף קדימה, חוץ מאלה שהם רוצים עבודה במקומות אחרים, וזה מעט. קביעות, קביעות. אשר, אשר. רגע, תן לי מבחדים. אני רוצה להציע לך פתרון שאני חושב שאתה יכול לחיות איתו טוב. זה ממש... האוצר דווקא יש בו עוד שאלה. הכי גדולה, הכי גדולה. נכון, לאן? נכון, לאן? לאן? בדיוק. להמון מקומות. למה? צעירים שהולכים להמון מקומות. כן, מ-50 אנשים, תאמין לי, ל-50 החבר'ה בטכנולוגיה, ב-8200 גם יש לאן ללכת. צריך להחזיק אותם בכוח שישארו. הם לא הבעיה, הבעיה עם כל היתר. דווקא בזה הם לא רואים. אבל עזוב, אני קונה את מה שאתה אומר. אבל אתם צריכים ידע. אתם צריכים להיות מסוגלים לקחת, להעריך את תקציב הביטחון. להעמיד מולו תקציב ביטחון שלכם 10 שנים קדימה. ואפשר לעשות את זה. תקימו קבוצה של 25 אנשים, 5 PhDs בכלכלה, 5 PhDs בהנדסה, כמה אנשים במדע המדינה, כמה אנשים בדברים אחרים, אנשים שיודעים מה שמומי דהן יודע לעשות. אני קורא, לפני שאני עושה משהו, אני קורא את הספר שלו בדברים האלה. אני קורא את הספרות, הוא גם קורא את הספרות. הבעיה היא שיש תקנה טישלר שהם יבואו עם תקציב יותר גדול. לא, אני חושב שקרה לטישלר. זה מה שקרה לי. זה מה שקרה לך. זה מה שקרה לטישלר. נכון, נכון. עכשיו, שאני נכנס... ולא במיליארד, זה מה שקרה לטישלר. וזה מה שיקרה להם. זה לא שקרה. אבל עזבו, עזבו, עזבו רגע. אני לא איש צבא, אני לא מקבל משכורת מהצבא, אני לא מקבל תשלום כמו שאני עושה עכשיו. כדי שאני אוכל לברוח מתי שאני רוצה, שהם לא יגידו לי מה לעשות. ואני חושב שיש הרבה מה להתייעל למשרד הביטחון, אתה צודק. עצם הגדרת ההתייעלות היא, אבל אפשר, כל הדברים שאתה רוצה אתה צודק. תקים את הקבוצה הזאת, שתבין על מה מדובר, שתעשה לך תקציב מקביל, שתרוץ קדימה, ואז אתה תהיה רציני ותוכל לעשות את זה טוב. בבית הלבן יקיים את הקבוצה. בקונגרס בארצות הברית היא קיימת הקבוצה, תעשה את זה גם פה, אתה תחסוך דרך אגב, תעשה את זה גם לחינוך וגם לתחבורה וגם לדברים אחרים, אתה תחסוך כל שנה 10% מתקציב, כי כל הכסף שהולך לים נובע בעיקרו מחוסר ידע, מחוסר ניסיון ניהולי, זה מזעזע לחשוב שבחור בן 30 יכול ללכת למנכ"ל חברת חשמל ולהגיד לו שזו חברה קשה לניהול,
פה ופה ופה אתה לא בסדר. מאיפה הוא יודע את הדברים האלה? זה צריך ידע, שזה, יש מנואל של 10,000 עמודים לדבר הזה. תיתן את המנואל הזה למהנדס אלקטרוניקה, תן לו שבועיים, תגיד לו תבוא תשפר את זה, אז הוא יגיד לך, עזוב, אני אשפר את זה. אין תחליף לידע. ומשרד האוצר, חשוב לנו שמשרד האוצר יצליח. בצד הפיסקלי עשיתם עבודה נהדרת מ-85 מהטראומה שהזכרתם, ומגיע לכם הרבה קרדיט על הדבר הזה. ואתם מקבלים את זה, אפילו בספר של מומי ואבי אתם מקבלים הרבה קרדיט. ואני נותן לכם בכיתות, אני לומד מקרו בכיתות, אבל אתם פשוט לא יודעים את הפרטים בפנים. ומשרד הביטחון, אני ממש חושש, זה ממש, תזכור כמו שאני אומר לך, אז 64 שנים עברו, המשרד שמתפקד בי פאר הכי טוב בישראל, יש בו הרבה בעיות, הוא משרד הביטחון. למה? כי הוא לא כפוף לכם. אז אתה רוצה שהוא יהיה כפוף כדי לחסוך יותר, אתה צודק. תשים קבוצת ידע מהותית, זה יעבוד. רק יכול לספר לך שאתמול בלילה דיברתי עם ג'ייקוב לוק, ראש אגף התקציבים בבית הלבן, זה שהתמנה עכשיו לראש הסגל. ראש המטה. אז הייתה לנו שיחת תקציבים. קדשתי כל הפעמים רבות, הוא דווקא נראה לי די מתקנה בתהליכי התקציב בישראל, בעיקר בדו-שנתי, אבל גם בעוד כמה. הוא היה ראש העוני. עכשיו הוא עדיין ראש העוני. הוא היה, כן. עכשיו עוד טוב. הוא מסיים. בואו נשתחרר מהשוואה לארצות הברית. מקור הכוח, הכנסת זה לא הסנאט, ואני בתפקידי המכובד מאוד, אני לא הייתי אליס ריבלין. אז לא היה לי הכוח של אליס ריבלין ולא הצוות של אליס ריבלין. זאת אומרת, ראש ה-CBO שעברה להיות ראש ה-CBO. נכון, אבל זה לא אותו דבר. ראש ה-CBO, בקונגרס עברה להיות ראש ה-CBO. יש מקור עכשיו על שיפורים. נכון, אבל תשתחררו מהשוואה לארצות הברית. מיכל, ואחריה אבי שמחון, בבקשה. ואני באמת רציתי להגיד דברים קצרים על השקיפות מנקודת מבט של משפטנית, כי אני באמת לא יש ביטחון ולא יש את אוצר, אבל מנקודת מבט של משפטנית של משפט ציבורי. אני חושבת שזה ברור שכל עוד החלק בעוגה התקציבית של הביטחון בארץ הוא יותר גדול משאר המדינות המפותחות, אז תחומים אזרחיים אחרים נפגעים. זה נתון. והשאלה היא שאלה של מידתיות כמו בכל דבר, והשאלה היא באמת אם אנחנו לא מגיעים במערכת הביטחון למצבים של תועלת שולית פוחתת, כשאותה תועלת הייתה יכולה להיות, כשאותו סכום, תועלתו השולית בתחום אחר, היה יכול להיות גדול בהרבה. וזה בעצם מוביל לחשיבות של השקיפות ולחשיבות של הפיקוח על התחומים גם מהכיוון של הגורמים האזרחיים. ולכן בעיניי השקיפות צריכה להיות ברמת ההפשטה המקסימלית שמאפשרת היא פגיעה בביטחון. וכנראה שאנחנו עדיין, למרות כל השיפורים רחוקים מזה. אז באמת לצורך העניין אני רוצה להגיד כמה מילים על המעמד החוקתי של חוק התקציב. אומנם לכאורה מדובר בצורה מספרים, אבל כפי שדוקטור דהן הסביר, זה מגלם את מדיניות הממשלה במיקרו ובמקרו ואת חלוקת סדרי העדיפויות שלה בין היעדים השונים. יש רציונל לריכוז כוח תקציבי בידי גופים נבחרים דווקא, וזה עיקרון המנדט או עיקרון האחריותיות. אנחנו הולכים לבחירות לסדרי עדיפויות והממשלה בוחנת את אמון הכנסת בחוק התקציב. וכשמגיעים לתקציב הביטחון זה במיוחד בולט, כי אנחנו מדברים על רמה של ניהול סיכונים. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה לא על מספרים אלא על תפיסות יסוד, ולכן האיזון ברמה הממשלתית בין המשרדים השונים והפיקוח על הביצוע של התקציב הוא חשוב מאוד. לכן אני רואה קושי רב בכך שמשרד המטה, משרד האוצר, שאחראי על שמירת המדיניות מבחינת הקצאת המטרות, ממודר. אז המילה הזאת במקום הפקרות היא מידור, ובמידה רבה היה מידור של משרד האוצר ממה שקורה בתקציב משרד הביטחון. עוד עניין חוקתי הוא שחוק התקציב כפוף לא רק לחוקי היסוד, אלא גם לחוק יסודות התקציב. וכאן אולי צריך לחשוב על, מעבר להחלטות ממשלה, על שינויים ממשיים בחוק יסודות התקציב, באופן שיגבירו חובות דיווח, למשל הקטנת אותו סכום, זאת אומרת, הבנתי ששינויים בתקציב הביטחון ברמה שמתחת ל-50 מיליון ש"ח מדווחים עליהם רק בסוף רבעון. אז אפשר למשל הקטנת הסכום הזה. הנושא של חשבים, שחשבים ממודרים מפיקוח אפשרי מראש על הוצאות ועל התקשרויות עתידיות, מה שדובר כאן, השקיפות מראש ושקיפות בדיעבד, אני לא יודעת מה זה שקיפות בדיעבד. זה לא שווה הרבה. למשל, אם חשב לא יודע על התקשרות,
נכון שקיימת הלכת ההשתחררות שבמצבים קיצוניים כשיש הצדקה... אבל אין לדעת כזה, חשב לא יודע על התקשרות. זאת הייתה הטענה, לפי דברים שקראתי, שחשבים יודעים על התקשרות מסוימות, רק בדיעבד ולא מראש. לא, הוא חותם על זה. הוא לא חותם על זה. ההתקשרות לפעמים היא רב שנתית, לפעמים היא התקשרות במזכר הבנות. אין דבר כזה. החשב במשרד הביטחון לא יודע על חלק מההתקשרות. אין דבר כזה. אם הוא לא חותם, אין התקשרות. אם הוא לא חותם, יובל, אם הוא לא חותם, אין התקשרות. זה לא חוקי. איך אומרת החשבת הכללית שהחשב שם הוא יותר שלם? הוא חותם על צ'קים, הוא לא מכיר, הוא לא רואה את החוזים. לא רואה את ה... נגיד, אם יש צ'ק עכשיו על 30 מיליון, הוא לא יודע אם זה חוזה שבשנה הבאה זה 200 מיליון, ושנה שלישית מיליארד, את זה יראה החשב הבא. לא, לא יכול להיות. זה בצער. לא יכול להיות. לא יכול להיות, יובל, נו, אי אפשר להפיק דברי אני סומך על החשבת הכללית. בסדר, שלח אותה אליי. היא המראה. היא הקרובית. אוקיי. היא אפר. עוד הערה לעניין התקשרות. שנייה. פה יש איזה אי הבנה שחייבים להבהיר אותה. זה לא פשוט. אין מצב. שר האוצר אומר דבר אחד, אתה אומר דבר אחר. אין מצב. הוא חותם על כל דבר, אבל הוא לא מבין מה הוא חותם. זה דיבר אחר. אני לא יודע. אין דבר בתהליך עבודת המטה. אם אני מתקשר, אני אתן לכם אשר, אני אתן דוגמה. אם אני מתקשר, נניח עם רפאל, על כיפת ברזל, אוקיי? אני בא ועושה תוכנית התקשרות עם רפאל לחמש שנים הבאות. בסופו של דבר, אחרי שישבתי ודנתי והתווכחתי וזה, יצא תוכנית התקשרות. מי שהראשון שחותם על הדבר הזה, כי הוא אחר כך משלם, זה החשב. עכשיו, אם אגף התקציבים לא מקצה לו את הכסף, הוא לא חותם. אין דבר כזה. אתה יכול לבוא ולומר, תשמע, אף אחד לא שאל את החשב. אם להתקשר על כיפת ברזל, יכול להיות. עשו דיונים והחליטו להתקשר על כיפת ברזל. לא קראו לך, גם קוראים לך עכשיו, אבל דעתו בעניין המקצועי הביטחוני היא נמוכה. נכון, איפה ועד לביטוי? בסוף בעניין. אני רק יכול להגיד לך, אבל שהייתה ישיבה של ועדת הכספים, בנושא הזה במשרד הביטחון, עם שר הביטחון, הוא ביקש אותי לישיבה אצלו בתל אביב. ובמהלך הישיבה, שר הביטחון ביקש לקרוא לחשב. ואמר לו, תגיד לי, אתה, בוא תספר לחברי ועדת הכספים, מה אתה יודע שאתה חותם על צ'קים? כלומר, אני רואה את הצ'ק, אני לא יודע את המסגרת, אני לא רואה את התמונה הכללית, אני לא יודע את ההתקשרויות. אמר ביושר, אמר אם מותר לי השר להגיד ביושר, אני חשב מוגבל מאוד. אני לא רואה מה שרואים חשבים בכל משרדי הממשלה האחרים. טוב, מיכל, בבקשה. אז עוד הערה קטנה לעניין התקשרויות. ב-2009 נעשה תיקון מאוד גדול בתקנות חובת המכרזים לגבי כל הרשויות הכלליות. בין היתר התיקונים נועדו להילחם בפטורים, במיוחד פטור ספק יחיד. התיקונים האלה נועדו לשפר לא רק את ההגינות המנהלית, אלא ואולי בעיקר את היעילות. תיקון מקביל למיטב ידיעתי לא נעשה עדיין בתקנות חובת המכרזים התקשרויות מערכת הביטחון, כי גם בעניין הזה יש פה שתי מדינות. יש מכרזים של כלל הרשויות, שעליהן, על התקנות שלהן אחראי שר האוצר, ויש מכרזי רשויות הביטחון שעליהן אחראי שר הביטחון. כמו בכל עניין שקשור במערכת הביטחון, גם שם יושבים עכשיו על התאמות והצעות לשינוי וכו', אבל עדיין השינויים לא נעשו. הערה קטנה לעניין השכר, גם זה צריך להיות חשוף לביקורת מראש ולא בדיעבד, כי אם לא תהיה איזה פיקוח שוב של משרד האוצר, אנחנו בעידן שכל טענה לאי שוויון בשכר, למרות שהיא נשמעת כטענה של שוויון מנהלי, היא נבדקת ברמה חוקתית. כלומר, זה מגיע לבית משפט עליון, בית המשפט מועד בודק ברמה חוקתית, היו לנו פסקי דין כאלה של אפליות בשכר. ואפשר להבין רק את השלכות המקרו והשלכות הרוחב העצומות שיכולות להיות לשינויים כאלה גם במגזרים אחרים. הערה האחרונה לגבי מה שבאמת עורך דין גבי אמר, שראש הממשלה הולך לבחירות בסופו של דבר על העניינים הביטחוניים, ועיקר הפגישות שלו זה עם ראשי ביטחון. אני מסכימה לחלוטין, אבל נדמה לי שאת חלק מהתוצאות של זה אנחנו ראינו בקיץ האחרון, ואפשר להביא עוד הרבה דוגמאות. אני חושבת שהציבור לא צריך דוח מבקר מדינה כדי לדעת את מצב חדרי המיון, מספיק פעם אחת לבקר שם, לבד. לא צריך לדעת את מצב החינוך,
מספיק שאתה שולח ילד לבית ספר לא פרטי. עכשיו, זאת הבעיה גם, ובדיוק בגלל אנחנו צריכים את השקיפות, אנחנו כל הזמן מדברים פה על שקיפות מול האוצר, וגם שקיפות מול הציבור. כי אם זה באמת מאסט, והמצב הביטחוני שלנו כזה היום ונורא, שאנחנו חייבים להקריב בריאות, חינוך וכו', אז אנחנו צריכים לדעת למה. אבל ביטחון הוא אין דבר ארטילאי כזה שאתה לא באמת יכול למדוד אותו. כי יש פיגועים שמצליחים ויש כאלה שמסוכלים, והיכולת לכמת את זה, למדוד את זה, היא מאוד מאוד, עבור הציבור היא דיפוזית. ואולי בדיוק בגלל זה אנחנו צריכים את השקיפות. תודה. אוקיי. אבי שמחון, אחר כך... הייתי בטוח שאני היחיד פה שיזכיר את האבות המייסדים, אבל אני חושב שאני החמישי או השישי. אז האבות המייסדים שלנו לא כל כך האמינו בכלכלה חופשית. והם דאגו במרבית שנות המדינה שרוב החברות הגדולות, רוב החברות התעשייתיות הגדולות יהיו בידיים ציבוריות או ידיים ממשלתיות או הסתדרות, ולחברות האלה מינו לעמוד בראשם אנשים מאוד טובים, רמטכ"לים לשעבר, אם נגמרו להם הרמטכ"לים, אז אלופים לשעבר, ומתוך מחשבה נכונה, שהנה יש פה אנשים שניהלו מערכות גדולות, אנשים שיודעים איך לנהל, אנשים שמצבים חזקים, אנשים שרוצים לעשות את הדבר הנכון, לאו דווקא לקחת לביתם, כך שהם לא יצטרכו לדאוג לבעיות של שחיתות, והאנשים האלה יקימו חברות לתפארת. התוצאה הייתה שעד שנות ה-80 התעשייה הישראלית הייתה במצב נורא ואיום. היא לא הצליחה להתחרות בשום דבר עם אף אחד. וכל עוד המצב הזה נשמע, הייתה לנו תעשייה לא טובה. עכשיו, אני לא חושב שהבעיה הייתה שלקחו דווקא רמטכ"לים במקום לקחת אנשים שגמרו את הפקולטה לניהול. זאת לא הייתה הבעיה. הבעיה הייתה שאותן חברות לא עמדו בתחרות. וכשחברה לא עומדת בתחרות, אין לה איזון חוזר. רק חברות שמתחרות, יש להן איזון חוזר. הן תמיד צריכות להיאבק על חייהן, והן יודעות שאם הן לא יעשו הכי טוב שאפשר, הן לא ישרדו. וכשיש לך שאלה של להיות או לא להיות, אז אתה עובד טוב מאוד. ולכן, תחרות היא, אני חוזר כל קלישאה, תחרות היא נשמת אפה של הכלכלה. בלי תחרות, משק לא יכול להיות יעיל. עכשיו, הבעיה היא שתודה לאל, למערכת הביטחון, רוב הזמן לא עומדת בתחרות. רק מלחמות. נכון, ותודה לאל. יש לנו רע, כמו שרועות הכלכליות. זה לא רע, זה תחרות רצינית, לא? זה תחרות מאוד מאוד רצינית. רצינית. תודה לאל, אנחנו לא עמדנו בתחרות רצינית. זאת אומרת, הפעם האחרונה שעמדנו בתחרות, מול גוף שהתקציב שלו קטן מתקציב ארוחות הלילה של צה"ל, התוצאות לא... זה לא בגלל תקציב. נו, באמת. בדיוק. זה לא בגלל תקציב. זה נכון. לא, לא, זה עניין. אנחנו שמחים מאוד. לא, כי... לא, מה ש... אני מסליחה. אני מתנצל על הערת הביניים, אבל... אני נורא... אני מאוד התרשמתי מהדוגמה, אבל חיכיתי לנמשל, אז מיד יצא לי הנמשל. אבל אם היית מחכה עוד חצי דקה, היית מקבל אותו בלא. יאללה, קדימה. אז תודה לאל, מערכת הביטחון לא עומדת בפני תחרות אמיתית, כי אין מלחמות. ולכן חשוב מאוד ליצור תחרות כזאת. לא תחרות שחלילה גורמת לנפגעים, אלא תחרות שתעמוד מול הגוף שיש לו את ה... איך קרא לזה מישהו? פיקוח נוטה. גוף שיש לו אינטרס שהוא במידה רבה מנוגד לאינטרס של מערכת הביטחון. הוא רוצה להוציא מה שפחות כסף. והגוף הזה זה בדיוק משרד האוצר. משרד האוצר הוא הגוף היחיד שיכול ליצור איזשהו סוג של תחרות, לא לאופן שבו אתם מזיזים גדולות, אלא לאופן שבו אתם מנהלים את הכסף שלכם. בגלל זה אתם צריכים לתת, זה צריך להיות האינטרס של מערכת הביטחון, לתת למשרד האוצר לאתגר אותם. ומה זה לאתגר אותם? זה לתת לו את הסמכות לפקח באופן המדוקדק ביותר על כל שקל שזז במערכת. כי אם אף אחד לא יעשה את זה, ולא עושים את זה מספיק, אז התוצאה היא שהמערכת מתנוונת. זה בדיוק כל הרעיון בתחרות. בלי תחרות, המערכות מתנוונות,
ולא משנה איזה אנשים טובים תשימו בראשם, וכמה הם ירצו. התחרות היא המפתח להתייעלות. לא, אבל אבי, אם משרד האוצר, אני אגיד את המשפט הזה, משרד האוצר הוא המשרד היחיד שמסוגל לעבוד משהו שהוא תחליף לתחרות. אני מבין מצוין מה שאתה אומר, אבל אם היית בא ומשלים את הדברים, מה שאמר מר פישלר, היית בא ואומר, תשמע, זה מה שצריך לעשות, אבל כדי שזה יתבצע בצורה רצינית, משרד האוצר במבנהו הנוכחי לא יכול להרים את המשימה הזאת. הרי בשביל לעשות את מה שאתה אומר, ליצור תחרות אמיתית עם משרד הביטחון, על כל תהליך המחשב, על כל תהליך הפיתוח, על הכל, הוא צריך להגיד, לשים גוף, הוא אמר 25, הוא צריך להגיד, להפעיל גוף של 25-30 מומחים שמבינים בעניין. אז בבקשה, תסיים את דבריך בזה, שמה שאתה עושה, אתה ממליץ לשר האוצר, תאמין לי זה יהיה רציני. אם יקבלו את זה, זה יהיה רציני. אם לא יקבלו את זה, זה גם יהיה רציני, כי ניסו להתמודד עם זה. ונתן לה בעניין הזה של 30 תקנים. אז זה הפתרון, בבקשה. תאמין לי שלמשרד הביטחון, אני אומר לך את זה מטעם משרד הביטחון, הם היו סוגרים את הפה, לא היה להם מה לומר. אבל מה הם אומרים היום? איך הם יכולים להיכנס אלו בכלל? מה הם, הרי הם בסוף נכנסים למשלחת דריו ולעוד איזה שניים שלושה דברים שהם חשובים מאוד. מה אתה יודע מה הם אומרים היום בחדר סגור? אני אגיד לך מה, מי? מי? 63 שנה זה לא יהיה? זה לא יקרה במשמרת שלי. אז מה אתה יודע כולם אומרים? אני אלעזר ותעזור. זה גם שיתנו את השקיפות בחדר האוצר אומר הגוף של השקיפות שמגיעה. שר האוצר הוכיח שהוא יכול לעמוד על שלו, אז שהפוליטיקאים יעמדו על שלהם וידרשו את מה שהם חושבים שצריך לדרוש ממשרד הביטחון אני לא מצפה משרד הביטחון שייתן לי לפקח בשקיפות. זה סמכות שלי, ועכשיו אני מאגן אותה ואנחנו עושים, לוקחים את הסמכות. כמו שבכנסת שאמרו לי באיזה סמכות אתה מקים ועדת חקירה למודיעין, אמרתי, זה הסמכות הטבעית שלי כוועדת חוץ וביטחון של הכנסת, ואני לא צריך לשאול אתכם, ואתם תופיעו. ובסוף הם הופיעו, אחרי שהם נתנו פייט. אני אגיד לך, אז קודם כל אנחנו לוקחים את הסמכות, והממשלה עכשיו גיבתה אותנו וזה. שנית, את השקיפות ואת הבקרה. ושנית, מאוד יכול להיות, מאוד טבעי גם, שבאמת עכשיו שיהיה נפח של שקיפות ושל צלילות ושל נתונים, יהיה עיבוי מקצועי והרחבה של מערך הפיקוח, אני לא חושב שזה 30 PhD, אבל יהיה עיבוי מסוים של המערך הזה, כיוון שבאמת יהיה מה לפקח, מה לראות, מה לבדוק, תהיה שקיפות, ולכן יהיה גם עיבוי מסוים, בהדרגה של המערך שמפקח באוצר מול מערכת הביטחון. אני אגיד לך מה הפרישה של פרופסור פישלר. אתה תחסוך 20 מיליארד ש"ח בתקציב. אל תתלה את מה הפרישה. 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 אני אגיד לך מה הפרישה של ההצעה של פרופסור פישלר. אם אתה מקים מין גוף כזה שהוא גוף, אני לא סיימתי. אם אתה מקים מין גוף כזה, שהוא גוף מהאום. לא מהאום, שלא. רגע, אז אין לו אינטרס אמיתי. אז תן למשרד האוצר, תן למשרד האוצר להחליט. מאחר שלמשרד האוצר יש את האינטרס האמיתי לקצץ, כי כל כסף, כל שקל... עוד איחור קל ואנחנו נצא. בסדר, תודיע שיהיה עוד איחור. חום שני, אבל לא יש לי. תגיד שבעניין לך, אבל... כמעט במה פעניין לך, אבל... כן, שבעניין לך, חצי שעה. כן, תאבי, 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 אם אתה תגיד למשרד האוצר שמכל שקל שהוא מייעל את מערכת הביטחון, חלק מזה הולך אליו, תאמין לי שלא יהיה את האינטרס על מנת לשים בדיוק את המספר הנכון של אנשים שצריך. ואם צריך 20 אנשים, לשים שם 20 אנשים, כי יהיה לו אינטרס. אם יצטרכו 50, הוא ישים 50, ואם לא צריך 50, הוא לא ישים. אבל ברגע שיהיה לו האינטרס, הוא כבר יפעל באופן האופטימלי. שמואל, יש לי בקשה אליה. אני אקצר. לא, יש לי בקשה אליה. כן. הרבה שנים אני מחזיק שאלה לחברי הטוב איתן.
אני רוצה ששר האוצר ישמע את השאלה שנשאלת איתן, ובין היתר הוא יגיד מה שהוא רוצה להגיד. שאלות חצי שעה, מה כך מעניין. ואחר כך אתה תדבר. איתן, תקשיב. לפני 5 שנים, איתן ויתר לי על זכות הדיבור, היום אני מבטל. אני רוצה לספר לך. אני גדול. זה מתחשבתי אותך על פני המים. זה אפיזודה מהחיים של מי שבכלל לא נמצא בתווך שבין אוצר וביטחון. אחרי שהיה לנו צבא חברה על נושא תקצוב תקציב הביטחון, אני הזכרתי את זה, ב-2005 הוקמה ועדה משותפת של הצבא ושלנו, מטעם הצבא היו דן חלוץ, גיורא איילנד, פרקש, ואני כבר לא זוכר מי היה הרביעי, ומהצד השני היה אלי הורוביץ, זיכרונו לברכה, ייבדלו לחיים דן מרידור, טורבו ועוד מישהו. ואחת הדיונים הראשונים, המטרה הייתה לראות, להציע איזו הצעה לתהליך יותר רציונלי של תקצוב תקציב הביטחון. שאלתי שם את הנוכחים. ממשלת ישראל קיבלה החלטה לקנות 100 מטוסים F-16I, והתקציב שזה היה בשמיים. 4 מיליארד. האם הייתה הצדקה, האם שאלתם פעם את השאלה, למה 100 ולא 50? התשובה הייתה, מפקד חיל האוויר. המליץ על 100 מטוסים, מפקד חיל האוויר היה איתן בן אליהו. מה השאלה? למה לא 90? זה לא 100, זה 104. זה בכלל לא משנה, השאלה היא... 102. לא, 104. אם מקבלי ההחלטות... תרוויחו עוד שניים. אם מקבלי ההחלטות מקבלים החלטה כל כך משמעותית, על בסיס המלצה של מפקד חיל האוויר, אין בעיה. יש לך, הוא טייס F-15. שהוא קיבל החלטה על F-16. זה שמע כאילו תשובה בהומור כמו שאתה יודע, התשובה היא למה 100 ולא 200? אתה מתכוון לשאול. לא, לא, התכוונתי בדיוק למה שאתה. אני אגיד לך שאני הולך בדיוק לכיוון הזה. בבקשה. תראו, אני שמתי לב גם בתקשורת וגם בעיתונות וגם בדיונים שמתנהלים במקום מכובד כזה, שהתחומים שעליהם נסוב הדיון הם קצת מתערבבים. כלומר, יש דיון מאוד מאוד רציני ומאוד מאוד אינטליגנטי על איך להתייעל. יש דיון מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד אינטליגנטי, זה איך לבנות מערכת שקיפות ובקרה. אני לכל דבר שלי את כל הרספקט. ויש דיון על מסגרת תקציב הביטחון. מה שלי כואב זה שכשבאים לדבר על תקציב הביטחון, הם מתנפלים עליך על איזה משכורת של מישהו באמת, על שני אנשים במשלחת. אתה רוצה לדון על תקציב הביטחון? נדון על תקציב הביטחון. ואני, בשביל שוב, כאן אין זמן, אבל אני אקח רק את הדוגמה שלך, ואני רוצה לשאול אתכם שאלה שהיא חצי פילוסופית. למה לכל הרוחות, באמת בסוף שבאים לראש הממשלה, הוא מוסיף? זה לא בגלל שהוא מבקר בבסיסי. זה משהו מעל הדיון השטחי שמתנהל בעיתונות ובשטח. למה הוא מוסיף לכל הרוחות? ולמה כשהנשיא שם, כשאסד מתמוטט, אז צץ, הבעיות הביטחוניות צץ. יש המון בעיות ביטחוניות למדינת ישראל. אתם נתקלים בהם, אנחנו נתקלים בהם, כשהן צפות בתוך מערכת הביטחון, שוברים עליהם את הראש כל הזמן. כשהן לא צפות ואולי הן לא יצופו, ולפעמים כדי למנוע אותן. זה הדיון על תקציב הביטחון. אין שום משרד ושום מערכת שפתאום יש בעיית סייבר, ופתאום צריך לגרד 10 או 20 מיליארד דולר כדי להתגבר על זה. ואין שום משרד אחר שפתאום מתברר שיש איום של גשם של טילים על מדינת ישראל, שצריך להפוך את כל מבנה הצבא, גם הארגוני וגם הטכנולוגי וגם הסד"כ שלו וגם התורה שלו וגם האימונים שלו. אין דבר כזה. ואין דבר כזה שפתאום יש לנו עוד 220 אלף קילומטר מרובעים פה שיצטרכו להגן עליהם. פתאום! ואין פתאום שיש סדאם חוסיין, מאז האבות המייסדים שהיו כל כך חכמים. ואין פתאום שמתרוצץ נשק גרעיני, מה אני יכול לעשות? הרי מכל כיוון ומכל חור ומכל טווח צץ משהו שצריכה להיות חייבת תשובה. מה אפשר לעשות? אז אני מבין שבתקשורת כל הזמן אומרים,
ראיתי שביום שישי באים לבדוק למה הוציאו דיונים מתוך סרט מהמרמרה, כי באותו זמן על הרמטכ"ל היה צריך לתת תשובה שם באיזו... אתם באמת רוצים שזה יהיה לפי מה שיש בכותרת בתקשורת? אני באמת שואל אתכם. אז בואו נשים רגע בצד, נתכנס פעם באמת לדון. כשהוא התיישב, אתה יודע מה הוא גילה? הוא אמר לכם צקד בעדינות, וכאן אמרתם לו, למה אתה... אל תיתן להם קומפלימנטים. תשמע, הוא ישן, אני אגיד לכם. הוא יכול לסתור אותי אם הוא רוצה. הוא ישב פעור פה על האופן שבו מכינים תקציבים, בטח בחיל האוויר, ואני אומר לכם בכל הצבא. אין דבר כזה. אין שעות שהמפקדים... ואתם יודעים כמה מתות יש? יש מתות לזרועות, יש מטה כללי, יש משרד הביטחון, ובתוך הזרועות יש להם עוד מטות. כולם עובדים על הכנת תוכניות. המון גופים עוסקים בזה בסוף שמביאים, אז מה אתם מתלוננים שאתם לא יכולים להתמודד עם זה? אני אומר לך שלא אמרתי בצחוק, מביאים לך את המאה כי שברו את הראש על 250. הצליחו להצדיק 100, כי זה מסתבר פוליטית, וזה מסתדר בדיוק כבר עם המסגרת, וזה מסתדר בדיוק עם סדרת תקדימי האו"ם, ובתוך כבר שנתנו כבר מסגרת, אז למה זה יצא 102, תשאל? אני אגיד לך למה זה יצא 102, סתם שבשלכה הזו. שמנו 50 ועוד 50 באופציה, והבטיחו לנו שאם תוך כך וכך שנים נממש את האופציה, אנחנו נקבל מתנה של 3-4 מטוסים. לא טוב! מה זה רע? אז עכשיו אתה שואל אותי, למה פיצ'וק 102? או כמו שאני אומר, למה פיצ'וק 89? זאת הייתה השאלה שלך. רגע, עכשיו אני אתן לך שוב בשביל שתבין, אני יכול לענות על זה, אני לא רוצה לתפוס את הזמן כאן של אדם, חיכיתי בסבלנות. זה מרתק מה שאתה עושה. לא, אבל אני באמת, תראה, אני אתן לך דוגמה יותר, שהיא יותר קל לקלוט אותה. שואלתי שאלה אחרת, יותר יפה, והיא באמת שכיף מה שאמרתי, יחצץ מכל רגע איום מכיוון אחר. בשנת 91, אני הייתי טייס, אני הקמתי את טייס ל-F-15, הייתי משוגע ל-F-15, בסדר? ב-91 הייתי ראש מטה חיל האוויר. היו עד אז כבר איזה קרוב ל-100 מטוסים באיזה, והייתה אוכלוסייה גדולה של טייסי F-16. F-16 זה מטוס ספורטיבי מאוד, אוהבים אותו מאוד, ובצדק. F-15 קצת יותר מסורבל. בחוץ, יותר הרתעתי, ונשמע קצת יותר מסורבל, ויותר סכנה. לא אני הייתי איזה מפקד חיל האוויר, מי שהיה מפקד חיל האוויר זה היה בודיגר. אני הייתי ראש המטה. אני עשיתי את העבודה. אני, סבבו אותי כל אנשי המטה, אותי ואת בודיגר, כל השדה ואנשי המטה שרצו F-16. במפקדת חיל האוויר, ביני ובין בודיגר, ובהחלפת מילה עם רבין, אז התעוררו, זה אחרי הטילים מעיראק, פשוט נורו לפה כמה טילים מעיראק, ב-91. פשוט מאוד. ופשוט מאוד התחילה, התעוררה מחדש, חודשה תוכנית הגרעין באיראן. במקרה, אחרי המהפכה, לשנה שנתיים הופסקה, כי חומייני דרך אגב הפסיק אותה, אבל חמינאי התחיל אותה עוד פעם. ואז אמר רבין, יש משהו באיראן, מתפתח איום, אני צריך, והתחילו לשאול, מה אתם תנצחו את איראן? יש איום מאיזשהו מקום, אתה צריך אפילו הרתעתית, ואפילו מדגמית, ואפילו בשביל לסחוב אחריך את כל העולם, שאם אתה תעשה שם משהו, אתה צריך שתהיה לך יכולת להגעת. אז הייתה הכרעה הרבה יותר קשה. היה לנו תקציב כבר מוכן וסגור ל-50 F-16, הסכמנו לקנות 24 F-15. למה? רק שיהיה משהו שיכול להגיע לאיראן. תשובה בשבילך לשאלה ששאלת. עכשיו תראו, בכלל, אני גם שומע, אני שמעתי את מומי אומר, התקציב צריך לשקף, אני לא מאלה שאומרים מה שבן גוריון אמר, אני העם לא אגיד מה הוא צריך, אני אגיד לו מה הוא צריך. זה נורא יפה, אבל זה לא ריאלי. שהתקציב לא יכול לשקף, עכשיו, בייחוד לא ביטחון. ביטחון זה נגד הכל. בכל ספרי הכלכלה שאני למדתי וקראתי, ועיינתי, וכולכם לימדתם אותי, חמאה מול תותחים. מה זה חמאה? חמאה מבטאת את הכל. הביטחון הוא נגד כולם. כולם נגד הביטחון. ואת התחרות... סליחה? אני תמיד חשבתי... לא, לא, נכון? זה... לא, זה... אני אדם מלא תפקידה, אז אמרתי שאין לי... עכשיו אני אומר, לא, מה אני רוצה להגיד? תבינו,
שהצרכים לביטחון הם עצומים וחלקם הגדול, בלי קשר ליעילות, הם גם בזבזניים, כי בסוף אין מלחמה, כמו שאמרת, אבל לא משתמשים בהם. אבל יש מלחמה, אבל שיש מלחמה, בפעם היחידה היו פעמיים שנעשה באמת קיצוץ דרסטי ברמת ראש ממשלה במדינת ישראל. אחד זה רבין, ב-86, יש לי פה איתי אפילו את כל הנתונים, באמת גם במקום, אבל אפשר להבין את זה, זה הכל היה אחרי ההיסטריה של 73, אי אפשר להאשים אף אחד. אלא החברה הישראלית הייתה בטראומה של 73. שפכו במשך 8-9 שנים כספים בכלל בלי לחשוב. וזה הביא את המשבר, ואחרי זה בא רבין, ביטחוניסט, ואמר, אני לוקח את הזהו, אני חותך, ובאמת היה צריך לייצב את מדינת ישראל. אבל היה עוד אירוע. והאירוע השני היה אחרי אוסלו. ומזה בא אחרי זה מלחמת לבנון השנייה. עכשיו, אני אמרתי לך את זה גם בקריאת ביניים, ואני אומר לך גם עכשיו, גם עם רבע תקציב, את מלחמת לבנון אפשר היה לעשות נכון יותר. לכן, היא לא דוגמה, לא, אבל אז התגלה המצב. לא בגלל זה הייתה ההכרעה, אבל התגלה המצב. כולך אנחנו נוריד את ימי המילואים, ונוריד את האימונים, ונוריד את המלאים, ונוריד את חלקי החילוף, ורק נקנה אפר ב-102-16. זה לא קשור, זה בכלל מתקציב ההצטיידות. ואז פתאום, סיוע, ואז פתאום הסתבר שלמטה הכל נרכב. הכל נרכב. אני רוצה לראות חשב אחד שהיה רואה חלקי חילוף, והוא אומר, לא, קחו מהר עוד 10 מיליארד ותקנו חלקי חילוף. עכשיו אני, באמת, אני חייב לסיים, אבל אני רוצה רגע, אני רוצה רגע להיות יעיל. איתן, לפני שאתה מסיים, אתה לא ענית לשאלה שלי, והדברים שלך, אני חייב לומר לך, מדאיגים אותי מאוד. אני חושב שבצדק, הם צריכים להדאיג אותך. לא, אבל תרשה לי להסביר לך. כן. במדינה ישראל, שהיא מדינה דמוקרטית, אנחנו בוחרים ממשלה שהאחריות, שנייה. נו, בסדר, תן לי. האחריות המיניסטריאלית היא עליה. נכון. לא, אבל לפי הדברים שלך, אני מייתר את כל התהליך. אני לא רוצה, זה בסדר, אני אמשיך למתחים האלה, בסדר, אני רוצה גם רגע, אני הקשבתי באמת, בעניין רב לדוגמה שלך, הסיבות לכישלונות הן לא רק שהציבו שם מנהלים, החברה מתפתחת, החברה כולה, כל התשתית שלה, גם לא היו לנו פרופסורים כמוך אז באותה תקופה שהבינו כמו שמבינים היום, היא הייתה מדינה, זהו, אבל לא, זה דיון בפני עצמו נורא מעניין דרך אגב, העובדתית זה נכון, החברות אז קרסו, עובדתית זה נכון. אם אפשר להצביע על זה שבגלל שהציבו בראשם גנרלים, אני לא יודע, אבל בוא רגע נעזוב את זה, נשים את זה רגע בצד. אבל נורא חיפשתי באמת הנמשל. ואם אתה חושב שהאוצר כסימולציה למלחמה, אני לא יודע, אני מקבל יותר את ההצעה הזאת. ופה אני ברשותך רוצה להגיד, לתת עוד דוגמה, תראה, אני הייתי חבר בוועדת ברודט, מעניין, לא רק הוא יצא עם תוספת. ועדת ברודט יצא עם המלצה לתוספת. ועדת ברודט יצאה עם המלצה לתוספת של 100 מיליארד ל-10 שנים. אני רציתי רק לעשות סדר בדיון. אגב, אני חושב שבסוף האיזונים הם סבירים. אני חושב שבין תקציב הביטחון לבין השאר, חלק מהסיכונים, אגב, גם הערכת הסיכונים זה דבר מאוד מאוד קשה. תן לי יום אחד, אני באמת אציב לך כאן את המתודולוגיה שאיתה אתה מגיע למה אתה צריך. אתה תשתגע מהתוצאה. אבל לדבריך, שר האוצר הוא לא קומפטנטי להיות שותף לך. אני אגיד לך מתי, קודם כל, הוא כשר אוצר, הוא יושב בממשלה, הוא יושב בקבינט. תשמע, אבל אני שומע משר האוצר שם. אני לא יכול, רגע, אבל אתה אומר, אני זה שאמרתי בראשית דבריי שצריך להגדיר באמת את תחומי הדיון. ואמרתי, אל תערבבו. עכשיו אני שומע הודעה. זאת אומרת, נכון, אנחנו לא מדברים כעת על המסגרת, המסגרת זה דיון נפרד.
ההתייעלות זה דיון אחד, והדבר השלישי הוא בקרה ושקיפות. מה שאני מבקש רק להצטמצם, לא להשתמש בתירוץ שבאים ושראש הממשלה נותן בגלל שאין שקיפות. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו על השקיפות. קודם כל, דרישה לשקיפות היא תמיד, זה תמיד טוב. שקיפות ובקרה זה תמיד טוב. אגב, גם על האוצר, תמיד זה טוב. אני באמת מציע שבשביל שהדיונים האלה יהיו גם פרודוקטיביים, ולא מי צעק יותר כמוני, זה לא אומר שאני צודק. אני מציע, כי אתה יודע, כשאני באתי לדיון הזה, לא הצלחתי, רציתי לעשות כמה טלפונים בשביל לברר בדיוק, אבל בדיוק לא בקלישאות, אין בקרה ושקיפות. לברר בדיוק, בדיוק מה הם מבקשים, ובדיוק מה הם מקבלים או לא מקבלים. דיון קונקרטי, ענייני, מעשי, על השקיפות. עכשיו, למה? אני יכול להגיד לך בגדול, אני יכול להגיד לך מה היה בוועדת ברודט, בוועדת ברודט חוץ מאשר הוא הוחלט עליה, זהו, חוץ מה שהוחלט, שחלק זה מכל מיני דברים אחרים, אני יודע בדיוק מהי התוספת, הנושא שעומד כאן, התקציב אני יודע, הנושא של ועדת ברודט, סליחה? הנושא שאנחנו מטפלים לו, לא היה מי עניין של ועדת ברודט, לא נכון, היא מופיע שם, ובאמת מופיע שם גם נושא, אבל אין עליו מופיע, אבל אין, אני מסכים איתך שאין עליו פוקוס, אבל אני אגיד לך למה, אתה יודע למה? יש שם דבר מעניין, ושאנחנו מימשנו אותו בחיל האוויר, ואחרי זה מימשנו אותו בצה"ל. יש שם גישה אסטרטגית וגישה תפיסתית קונספטואלית דווקא הפוכה. ואני מציע לכם פה, יש אקדמאים, גם להתעמק קצת בדבר הזה. שמה נאמר הדבר הבא. חברים, אי אפשר, מדברים בשפות שונות, ואני תפס, אני לא, שוב, אני קצת קשה לי, כי נפוס לכם את הזמן, אבל... בקיצור, המסגרת שעליה מדבר האוצר זה לא אותה מסגרת שמדבר אז, כי מדברים על התוספת, לא מדברים בכלל על אותה הזו. אחת המסקנות העיקריות, אם תקראו את הדוח, יש בה קונספט. הקונספט אומר, תן להם את המסגרת ושיהיו אחרים על הכל בפנים. שישברו את הראש ויתנו את התפוקות בפנים. רגע, היא גישה הפוכה. היא הפוכה. אלא אני לא מתנגד לשקיפות, אני רק אומר לך, שהיא גישה הפוכה קונספטואלית. אתה יודע שחיל האוויר... יש צדק רב במה שאתה מעיר כרגע. יש שם סתירה בין ההמלצה החד משמעית לשקיפות ובקרה, לבין ההמלצה... עכשיו זה לא סתם, זה לא סתם, ישבו שם אנשים, חוץ ממני, ישבו שם אנשים לפחות אינטליגנטים כמוני וכמוך, וגם היו שם אנשים, דרך אגב, לא מתוך מערכת הביטחון, האנשים הדומיננטיים היו כלכלנים ואנשי עסקים. אני אומר לך... סכם, רגע. אז עכשיו אני אסכם. תשמע. בחיל האוויר, שרק לחזק לשנייה את המשפט הזה, בחיל האוויר, אחת ההצלחות הגדולות שלנו הייתה שאנחנו היינו חסידי השליטה המרכזית, שהורדנו לבסיסים, הורדנו לתתי גופים, אמרנו להם, קח מסגרת, זה שלך, דרך אגב, אחרי שנתיים, שלוש, ארבע, אתה גם לומד איפה הוא באמת זה, ומה שתחסוך זה שלך. אתה לא יודע מה הם הגיעו, הגיעו לטלפונים, הם הגיעו לפתקים של דלק, הם הגיעו לזה שהם היו מניעים את המטוסים 5 דקות יותר מאוחר. אתה לא מתאר לך למה הם הגיעו. לכן אני אומר לכם שגם בתפיסה שאתה מוריד למטה, לפעמים יש התייעלות. עכשיו אני מגיע באמת לשורה התחתונה, וקל לי נורא להתחבר לטישלר. אני באמת אומר, במקום שזה ימשיך להיות מריבה, ובמקום שינצל את זה, אני לא אוהב שאומרים את העניין הזה של פקידי האוצר, שלא יגידו על אלה פקידי האוצר, ובשם השקיפות שלא יבוא איזה באמת פקיד יחסית זוטר, ויגיד, לא נותנים לנו שקיפות, בין השאר כי הוא לא מסוגל לקרוא את מה שנותנים לו, אז נוח לו להגיד, אני סליחה, אבל הדוגמה שאת אמרת, את ישבת שם וקיבלת את הכל, ואת לא יכולת להיות שם, והדבר שלא היה לך זה, לא יש לו נתנו לך, הכל היה חשוף לך, לא היה לך את הכלים. ולכן אני אומר לך, תתחבר למה שאשר אומר. ואם תקיים פה בעוד חצי שנה, אחרי שתהיה איזה דיון, באמת איזה שקיפות, יכול להיות שבאמת הם לא יראו צלרים כערים, כי יתברר שמה שאתה מבקש זה לא בכלל לא אומר זהו. ואתה גם יודע שמה שאומרים לך, יש כמה דברים שזה בסדר שאומרים לך, כי ישבו אנשים ושברו על זה את הראש. אני חושב שאם יהיה דיון ענייני על השקיפות, אפשר להגיע להישג ואפשר להגיע להבנה. בבקשה. שלום. אני ביקשתי דרך אגב שלא יכתבו לי פה עלה מיל כדי שלא ישייכו אותי לקליקה הביטחונית, אני לא משם. אתה כן? אני בעד שיקצצו כל שנה מתקציב הביטחון 3 מיליארד שקל, שיהיה רשום. אני טוען את זה כבר משנת 2003, אחרי
פיתחתי כמו טישלר, מודל אחר, שהוא לא מקבל אותו, שמוכיח שמדי שנה אנחנו מקצים לביטחון 3 מיליארד שקל, אבל... יותר מדי. אבל, כאשר הגיעה תנועת המחאה, התחילו לשאול מאין המקורות, אמרתי, בדקתי, יש 2 מיליארד שקל שמוקצים להתנחלויות. אתם לא מתארים עצמכם. 2,000 הדירות שנבנו השנה הן מצוקת הדיור. כי כל דירה כזאת שהייתה נבנית בקרקע אחרת, עם התשתיות שמובילות אליה, מים, חשמל, כבישים, זה היה 6,000 דירות. אתם מבינים? ועוד מיליארד, אני רואה את זה... שאתם לבנות בנגב, כי השיטה הזאת... ואני אומר... ואני אומר, עוד מיליארד מאלה שנה עובדים. מה הדרשה? הדרשה אומרת ש... אל תפריע לי. להתייחס לנושא הדיון. הדיון אומר שבבסיס הדברים עומדת תפיסה. יובל, אתה כשהיית ראש ועדת חוץ וביטחון, טענת שצריך להגדיל את חיל הים במסה קריטית. זו תפיסה שפירושה הקצאת משאבים. עכשיו, כאשר אנחנו מגיעים, אין לנו שום ויכוח על שקיפות בכלל. אין שום ויכוח על פיקוח, כי הוא לא בא בחשבון, כי פיקוח פירושו כוח. ואנחנו לא רוצים שלמשרד האוצר, רק אני אסביר למה, יהיה כוח כלפי משרד הביטחון. אבל בקרה זה חופשי. אלא מה? השאלה היא רק מי יעשה את הבקרה. משרד האוצר רוצה לעשות את הבקרה, ואם אפשר גם פיקוח, איך אמר יובל השבוע? זה החלום הרטוב שלי. לא, של כל שרי האוצר, רגע, אז תיקן אותו. שאולי סיפר לי שהוא ניסה להעניק שקיפות בקרה בשנות ה-80 כשר אוצר, אבל איך הוא אמר, נתקלתי בחומה בצורה, בקיר ברזל, לא הצלחתי... קיר ברזל של שר הביטחון פרס, אבל... תיקן אותו נתניהו ואמר, לא חלום רטוב, אלא חלום ורוד. עכשיו, אתה כדאי לך, יובל ליזהר, כי אולי תהיה שר ביטחון. אז תחשוב על זה כשאתה... אמרו לי את זה שהייתי היום ועדת חוץ וביטחון. כן, גם יאללה. אתה תהיה שר ביטחון וכל השבדימים הללו יהיו שחקים נגדך. עכשיו, אם כך, מדוע לא משרד האוצר? מכמה סיבות. האחת, שולית לכאורה, היא העוינות שכבר קיימת בין שני המשרדים האלה. שתיים, ואני אשתמש במה שאתה אמרת, שמחון, זה התחרותיות. כאשר יש תחרות בין שתי קבוצות, שני ארגונים, זאת המילה, שלכל אחד אינטרסים שונים, ברור שצריך להיות שופט. המחליט האמיתי, האחראי האמיתי, סמכות ואחריות. האחראי האמיתי גם לכלכלה וגם לביטחון, גם לחברה וגם לתותחים, גם לחמאה וגם לתותחים, זה משרד ראש הממשלה. לכן אין ספק בכלל שאנחנו צריכים להתכוון לכך שבמשרד ראש הממשלה תהיה הבקרה, אצלו יכול גם הפיקוח. מה קורה היום? שטייניץ וברק, שהם רבים, למי הם הולכים? לראש הממשלה. אבל לראש הממשלה אין שום כלי, אין לו שום מטה כדי לבחון מי צודק, מה לעשות, לא לפי שיקולים אחרים לגמרי. ומכאן אני אומר, שמכיוון שתקציב הביטחון הוא די קשוח ל5 שנים הקרובות, בגלל כל מיני התקשרויות ארוכות טווח, אנחנו צריכים להסתכל 5 שנים קדימה, ולראות שבעוד 5 שנים הקבוצה שאתה הצעת לבנות משרד האוצר צריכה להיבנות במטה לביטחון לאומי, במשרד ראש הממשלה. רק אני תיבנה אצל נשיא ארצות הברית. כן, כלכלת הביטחון. ונושא אחרון, והנושא שחשוב פה הוא, הנושא החשוב פה מבחינתי הוא, שאנחנו לא מבינים שהבסיס הוא בתפיסה, נקרא לזה של בניין הכוח, או אפילו של תפיסת הביטחון. שימו לב. כתוצאה מזה, ועדת ברודט לדעתי, גם כן לציטוט, הם כל חטאת בתוספות שנתנה. כי מי שקורא את הדוח הזה, הוא קורא ש-90% מהדוח זה ביקורת על משרד הביטחון, על צה"ל, ו-10% מוסיף להם 46 מיליארד שקל. רגע, אנחנו חייבים לתבוע ממשרד הביטחון, או מצה"ל בעצם, למרות שמשרד הביטחון לוקח 15% מתקציב הביטחון. 15% המון. אנחנו צריכים לתבוע מהם איזון, מה? לא, אני לא יודע, תוך תקציב משרד הביטחון, 15% לוקח משרד הביטחון. זה מה שהתכוונתי לומר, אם לא הובן טוב. מה אנחנו צריכים לתבוע? צריך לתבוע מצה"ל שינוי משמעותי באיזונים בין הזרועות. אין מה לעשות. הביטחון שלנו השתנה כליל, כמו שאתה אמר, היום בדיון המקדים.
שהיה לפני שבאת, שהיום טנקים הם פחות משחקים תפקיד מאשר פעם, אבל למרות זה, ממשיכים לבנות בחצי מיליארד שקל בערך מרכבות כל שנה. ממשיכים להצטייד במיליארד שקל כל שנה במדמר, איזה מין נגמש. ממשיכים כל שנה מאות מיליוני שקלים בתוכנית צייד, שהיא בכלל לא מתאימה למלחמות העתיד. זאת אומרת, שהבעיה היא לא המשכורות, אולי גם במשכורות, אני לא מבין בזה. למרות שאני גמלאי צה"ל, אם למישהו לא ברור למען השקיפות, או למען השקיפות. הבעיה היא שמערכת האיזונים הבין-זרועית, כתוצאה מתפיסה קונסרבטיבית, מיושנת, גורמת לכך שאי אפשר לשחרר תקציבים ממשרד הביטחון, תבט תקציבים. עכשיו, רק במשרד ראש הממשלה, לא במשרד, משרד האוצר לא בנוי לבדוק את תפיסת הביטחון, לא בנוי בכלל, זה לא תפקידו. תפקידו לצמצם את הצריכה הכללית של המדינה, שבקופה שלו יש יותר. ודבר אחרון חשוב מאוד, חבר'ה, אתם יודעים שמשרד החינוך כל שנה לא מנצל 2-3 מיליארד, אולי יותר, מיליארד שקל מתקציבו, ואיפה יודעים את זה? יש מוסד אובייקטיבי שנקרא הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, שכל שנה היא כותבת את התקציב, ובסוף השנה, שנה יותר מאוחר, היא כותבת כמה בוצע. ואתה רואה שה-95% של שטייניץ, של שר האוצר, מתבטאים ב-10 מיליארד, אולי אפילו יותר שקל לשנה. תארו לכם שבכסף שמשרד החינוך לכאורה חסך, שהביאו למשרד האוצר בשנתיים האחרונות, אפשר לבצע את כל הרפורמה לגנים 3-5. אתם מבינים את זה? אוקיי. לכן מה שאני רוצה לומר הוא, א', אני רוצה לסכם, משרד האוצר הוא לא qualified, זה לא בסמכותו ולא באחריותו לבצע פיקוח ובקרה על משרד הביטחון. ההפך, מה שיקרה בסוף הוא שמשרד האוצר, כתוצאה מהתביעת יתר של לגבי משרד הביטחון, יקרה הדבר הבא, שמשרד החינוך יתבע השוואת תנאים כמו משרד הביטחון. גם הוא יתבע את זה. והשליטה שלך במשרד החינוך תלך ותקטן. והשליטה שלך במשרדי הממשלה תלך ותקטן. ולכן אנחנו צריכים להעביר, לתכנן לעתיד שבמשרד ראש הממשלה יתקיים. השקיפות, הבקרה, הפיקוח, כל מה שתרצו על תקציב הביטחון. תודה. כמה מילים ושר האוצר יסכם. אוקיי, שתי הערות קצרות. א', אני מסכים עם אייל, שאני חושב שהמשקל של הביטחון אולי יותר גדול ממה שנדרש בגלל הנוכחות והזמן ששם ראש הממשלה בקרבת אנשי הביטחון. ולגבי ההערה שאת אני... הוא גם בעיקר נבחר על זה. יכול להיות שהממשלות נבחרו על נושא הביטחונית. יכול להיות. פוליטית ביטחונית. אני חושב שהשאלה של אריק, ואני בזה גם אגיב על מה שאמרת, יכול להיות שזה לא רצון הציבור אלא צורכי הציבור, אבל עדיין התקציב שצריך ללכת לתחום החברה לא יכול להיות השארית של קודם כל מחליטים על תקציב הביטחון, ואז מה שנשאר מחליטים על החברה. זה תהליך תקצוב שהוא איננו רצוי. מה שרצוי, סליחה? קודם מחליטים על ביטחון, אחר כך כל השאר? זה התהליך? לא, זה מה שנבע ממה שאמרת. בעצם, אני חושב שיש איומים בתחום הביטחון, אבל יש גם איומים במקומות אחרים, איומים חברתיים מאוד מאוד קשים, ולכן אי אפשר להתחיל מזה שנגיד, יש איראן, יש זה, אז נקצה לתקציב הביטחון סכום מסוים, והשארית תלך לכל השאר. זאת השאלה. זה בסדר לא להשאיר את זה, אבל אל תשימו את זה בפיים. אני אתייחס לדברים של שמואל ולדברים של איתן כהערות סיכום. קודם כל, אני לא רוצה להגיב על המספרים, גם המספרים שאמרת על החינוך הם לא נכונים, תקציב החינוך הוא כמה מיליארד שקלים, אם יש תת ביצוע של, אני לא זוכר כמה זה השנה, 4% או משהו כזה, זה לא 10 מיליארד, זה סכום קטן, והסכום הזה, 4% מ-30 וכמה מיליארד, זה מיליארד אחד אולי, אני לא זוכר בדיוק מה תת הביצוע במשרד החינוך, יכול להיות 98%. הוא יותר נמוך, הוא כמה סוגיות. כן, זה לא. וחוץ מזה, זה חלק מהסכום הכללי של המסגרת הגירעון שצריך לעמוד במסגרת התקציב הכללי, העודפים הולכים למשרד הביטחון, זה לא פשוט. שנית, אני לא מקבל בכלל את הגישה, לפי הגישה שלך, משרד האוצר לא יכול לפתח על אף משרד, גם לא על הבריאות, כי מה, אנחנו מבינים בבריאות? בוא נעשה אצל משרד ראש הממשלה מחלקה עם דוקטורים פרופסורים לבריאות,
ולא על התקציב של משרד המשפטים. כלומר, לכאורה, זה לא כך. יש אנשי כספים, גם בחברות כלכליות, יש אנשי מחשבים שעושים את המחשבים, ויש לחברה, יש כספים שפקח על מערכת הכספים, הוא לא חייב להיות מהנדס מחשבים, או מהנדס אלקטרוניקה, או מהנדס תרופות, כדי להיות איש הכספים של חברת טבע. ואותו דבר למשרד הביטחון, פיקוח תקציבי כלכלי, לא פיקוח על דוקטרינת הביטחון, פיקוח תקציבי כלכלי על כל משרדי הממשלה ועל משרד הביטחון יעשה על ידי האוצר. באוצר יש אנשים מעולים דרך אגב, משכילים, מהטובים ביותר שיש, זה משרד עם איכויות כוח אדם, מהטובים ביותר בכל משרדי הממשלה, מהאיכותיים ביותר, עם המון תחלופה דרך אגב והמון רעננות, אפשר לא להסכים לכל מיני דברים, והאוצר יעשה את זה, כי זה תפקידו של משרד האוצר. בדיוק כמו שאני לא אומר שנקים במשרד ראש הממשלה מחלקה שתחליט בדיוק איזה מטוסים לקנות או איפה להציב את הטייסת החדשה פה או שם. כך גם לא מקימים שם מחלקה שתחליט על שאלות התקצוב. כמובן שבסוף הכרעות מגיעות לעתים לראש ממשלה. צריך להבין גם איך עובד כל התהליך של תקצוב, הוא עובד מאוד שונה ממה שתואר פה לידי חלק מהאנשים, אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו. אני רוצה להגיד מילה על ההערות של איתן. קודם כל, גודל תקציב הביטחון זה באמת סוגיה אחרת. אני מסכים שלישראל יש אתגרים ביטחוניים עצומים. ואי אפשר, דרך אגב, גם בתחום הכלכלי, הציבור כולו לא יכול לראות בכלל את כל הפרטים. אני לא מבקש שתהיה שקיפות על כל הערכות המודיעין, כל היכולות של צה"ל, האוויריות, הימיות, הקרקעיות, האסטרטגיות, המודיעיניות. לא ביקשתי לראות גם מה המענים וזה, מאחר שציבור לא יכול לראות מה יש לנו. ומה אנחנו מפתחים? אז הוא לא יכול לקיים דיון שהוא מושכל עד הסוף בגובה תקציב הביטחון. זה נכון, יש אלמנטים שעושים להיות אותו, גובה המוסד. לא ביקשתי שהציבור יקיים דיון ונחליט לפי החלטות צריכות להתקבל באופן רציונלי, ובדמוקרטיה מודיעין פה אני לא מסכים עם גוון בהערה של מומי, או גם גוון שהיה במחאה, שהיה משתתף בקבלת ההחלטות. דמוקרטיה מודרנית ויעילה, לא, אבל זה גוון שבזמן נכון שומעים אותו גם בעקבות המחאה. בדמוקרטיה מודרנית, אם אתה רוצה החלטות מושכלות בתחום הכלכלי והביטחוני וגם בתחומים אחרים, יש ממשל של נציגים. שהנציגים האלה הם לא הכי חכמים, ואפלטון כבר אמר שהם יהיו בינוניים, כי העם יבחר את הבינוניים, אבל לפחות הם לכמה שנים מתמקדים בנושא הזה, מתמחים בו, ואם הם לא טיפשים באופן טוטלי, אז הם גם מצליחים להבין משהו, ובשביל זה יש להם פקידים שיעזרו לאנשים בינוניים להבין משהו. לאנשים בוניונים שהם הפוליטיקאים לפי אפלטון, לא יכול להיות שיהיה אחרת. אז המנגנונים האלה קיימים והם סך הכל די טובים במדינת ישראל. עכשיו, כל התקציב הביטחון אני מסכים איתך, שהאיומים. אני כן מסכים גם עם הערה של שמואל, אני חושב שצהל לא מרענן את דוקטרינת הביטחון. התשובה לכל איום נוסף היא לא סידוד מערכות רעיוני, מחשבתי, מקורי, אלא עוד! נשאיר את מה שיש וניקח עוד, לא נוותר על זה ונעשה יותר מזה, אלא כל מה שיש צריכים ותמיד עוד ועוד ועוד. ככה לא יכול לעבוד צבא, זה גם לא בריא בסוף לצבא. זה נובע מהכיוון שלפחות בשנים האחרונות, יש אווירה שכמעט הכל הולך מאז מלחמת לבנון השנייה, קצת מזכיר את מה שהיה אחרי 73. אנחנו עכשיו, בשש שנים, אולי הטראומה לא כל כך חזקה, אבל באיזשהו מקום נוצר הלך רוח שמזכיר את 73. עכשיו אני רוצה לומר... לא, יש שינויים עצומים בכלל אחד. נראה את הטנקים והמטוסים היום, זה לא מה שהיה לפני... אבל אני לא מדבר על הטנקים והמטוסים, אני מדבר על השאלה, למשל, האם כלי התקיפה המרכזי לטווחים של מאות קילומטרים מטוסים או טילים מדויקים מהקרקע ומהים? זה סידוד מערכות או חשיבה שהיריבים שלנו עשו, ויש יתרונות גדולים לכאן ולכאן, כתבתי על זה מספר מאמרים, אבל אנחנו, לדעתי, לא עשינו את זה היום. זה החברים שיכולו לי לעשות את הדברים. לא עשינו את זה היום. לא עושים את זה היום, בטח לא בצורה רצינית. אבל לא חשוב כרגע, אני חושב שצה"ל טועה מבחינת דוקטרינת הביטחון. מזה שאני, זה כמעט הייתה אחת הסיבות המוטיבציות שלי להגיע לפוליטיקה, כי חשבתי שיש טעויות קרדינליות שמתפתחות, ושדווקא כפילוסוף אולי אני אוכל לתרום לזה, כפילוסוף שאמון על ביקורת ועל שאלת שאלות ועל הטלת ספק וכולי, ועל אי קבלת דברים כפשוטה בכוח האינרציה. אבל זאת לא השאלה שלפנינו עכשיו. אני רוצה להגיד מילה. כי הזכרת את דוח ברודט. דוח ברודט מצד אחד מורה ומצווה באופן חד משמעי על שקיפות ובקרה מלאים, אני מצטט, כתוב שם בית אחי, מחברי הדוח, כמו כל משרד ממשלתי אחר. זאת אומרת עוד הרבה יותר מה שיש במסגרת מכתבו של אייל גבאי שעכשיו מומש בממשלה. כי הלכנו לצד מתון יחסים.
אז אתה היית חתום על זה. מצד שלי, דוח ברודט בא ואומר, הכל כלול. הכל כלול זה בדיוק גישה אחרת. ניתן לכם 100 מיליארד, ואתם כבר תעשו את הגמישויות שלכם ואת המשחק שלכם לעשר שנים. מה הבעיה? שמאז שקיבלו, בדיוק כמו הסיפור שאמרתי קודם, מאז שקיבלו את ה-100 מיליארד, כל מה חורגים על ה-100 מיליארד. אנחנו חושבים שעד היום חרגו ב-9 מיליארד, בנק ישראל אומר רק 5 מיליארד, אבל מעל התוספת האדירה של ה-100 מיליארד חורגים, כי שוב הולכים בשיטה, הכל כלול, אבל צריך עוד על כל דבר שצץ פתאום. זה בלתי אפשרי. עכשיו, בדוח ברודט הייתה גם התחייבות להתייעלות וגם לשקיפות בקרה, גם להעלאת גיל הפנסיה. אני לא מבין למה אני כשר אוצר צריך להילחם עם שר הביטחון ועם כל הממסד הביטחוני כדי להעלות גיל הפנסיה, בשעה שב-2008 הממשלה, כולל מערכת הביטחון, ושר הביטחון ימצאו את דוח ברודט שכתוב שם על העלאת גיל הפנסיה, וכתוב שם על שקיפות ובקרה מלאים, למה צריך לקרות רק 4 שנים יותר מאוחר? למה אני כשר אוצר צריך להיאבק על זה? סוף סוף המאבק הזה הצליח. אבל בכלל לא הייתי צריך להיאבק על זה, מערכת הביטחון הייתה צריכה להגיד לי, תודה רבה, שכחנו לעשות את זה, הגעת עכשיו בתחילת 2009, לא עשינו את זה ב-2008, נעשה את זה עכשיו מיד. לא עשו. אני רוצה להעיר לך עוד הערה. כל ועדה וכל מומחה שיבחן כל תחום, וזה נושא קצת בעיית מבחינתי כשר אוצר, תמיד תמיד ימליץ להוסיף המון המון משאבים לאותו תחום. תקים ועדה על נושא איכות האוויר בישראל, התוצאה תהיה הקצאת משאבים הרבה יותר גבוהה מהיום. תקים ועדה לשמירת המים בים התיכון, זאת תהיה התוצאה. תקים ועדה לשילוב בני מיעוטים בכלכלה ובחברה הישראלית, תגלה 10 מיליארדים. תקים ועדה לשילוב החרדים, כל ועדה שתבחן את מערכת הבריאות ואת מערכת התחבורה ואת מערכת הביטחון ואת המשטרה. תקים ועדה על רמת הביטחון האישי בישראל, ועדה מכובדת 10 מיליארדים. זאת אומרת, כל כיבוי אש, מה שתרצה, כל ועדה וכל דוח מבקר מדינה וכל מומחה שיבדוק כל תחום, יציע להוסיף לתחום הזה המון משאבים ויגיד שהדברים שם פסולים. עכשיו, מה קורה? הרי אם תחיל את זה על כל התחומים, אין לך משאבים. במקרה, פעם מקימים ועדה על זה, פעם על זה, פעם זה, פעם זה, לא הייתה יכולה להיות תוצאה אחרת לוועדת דוח ברודט. אני עוד לא מכיר את הוועדה שהמליצה להוריד בתחום, להגיד יש פה יותר מדי כסף בתחום מסוים. זה לא יכול להיות. למה הדבר דומה? בדיוק כמו שכל משרד ממשלתי, משרד הבריאות רוצה תמיד, ובנימוקים מאוד צודקים, עוד כסף לבריאות, לתרופות מצילי חיים, למכשירי MRI, למיטות, לרופאים, בצדק מבחינתו. משרד תחבורה רוצה עוד כסף למנוע תאונות דרכים ולכבישים דו-מסלוליים ולמעקות ולמערכות הסברה, צודק מבחינתו. משרד איכות הסביבה רוצה עוד כסף לאיכות האוויר, צודק מבחינתו. משרד התמ"ת, יש המון הזדמנויות לשלב ערבים וחרדים בעבודה ולהמשיך לפתח את הקשרים המסחריים של ישראל. משרד החוץ צריך המון כסף להסברה, שמעמדנו בעולם והדלגיטימציה כלפינו בעולם, וגם משרד הביטחון וכך. עכשיו, כל ועדה שבודקת תחום, היא מתחילה להתדמות במידה כזו או אחרת, היא מתקרבת לתחום, היא רואה את הבעיות בתחום, היא רואה את הצרכים, היא רוצה לשפר, היא הוקמה כדי לשפר, לא לקלקל. אז היא אף פעם לא תגיד, עוד לא שמעתי את הוועדה שאומרת, תשמעו, צריך להוסיף 10 מיליארד בבריאות או 20 מיליארד בביטחון, אבל יש צרכים אחרים חשובים יותר, אנחנו רוצים לא להוסיף אלא אפילו לקצץ, כי אומנם זה לא התחום שלנו, אבל צריך להוסיף יותר בביטחון פנים, במשטרה. אין לך ועדה כזו. אז לבוא ולהגיד לי שמומחה בדק, או ועדה, או מומחה, והמליץ להוסיף, אני אומר לך כראש ועדת חוץ ביטחון שעבר, שהייתי ראש ועדת חוץ ביטחון, חשבתי כל הזמן צריך להוסיף לביטחון. למה? כי ראיתי את הביטחון לנגד עיניי. דרך אגב, אז באמת היה צריך להוסיף, כי זה היה אחרי תקופה של קיצוצים באמת כבדים. באמת היו קיצוצים כבדים, אז גם היה רציונלי ונכון להוסיף בכמה צמתים מרכזיים. הסכמנו אבל הרי שהדיון פה, הסכמנו שאתה מתחם אותו באמת למסגרת ולצרכים, ואתה מסכים בעצמך שהצרכים הם גדולים יותר. לא, אבל תפקיד האוצר, אבל אני עכשיו את הידע. לא, אבל לא, אין ועדות, אם יהיה לכם את הידע, לא יצרכו שם את הוועדות האלה. אז זה לא יהיה ידע, אבל אנחנו לא עד כדי כך בורים. אתם לא שומעים. לא, אתה יודע, אתה יודע, גם אתה וגם... אנחנו לא אנשי אקדמיה, כלומר, אנחנו לא... אבל אני קראתי כל היום ספרים ומאמרים, הייתי בן אדם משכיל, עכשיו אני פוליטיקאי, יש לי פחות זמן לקרוא ספרים ומאמרים, אני מוכן לעזור לך. כל היום החלטות. אני מוכן לעזור לך. אתה יודע, זה לא, זה בוודאי שזה, מה שאתה אומר, אתה צודק, תראה, אבל גם אתה וגם חברי לאוהל בקורס טייס, שמוליק גורדון,
שאתם יודעים, דרך אגב, שמולי גורדון, ממתי אני זוכר אותו, אני קם בבוקר בבדיקות לקורס טייס, אני שומע מחרשה עובדת, מה אני רואה, בחור הזה עם סכין גילוח, בלי מים, בלי קשר גילוח, הוא בתוך האוהל. עד היום אני לא שוכח את זה. אבל גם הוא, ידידי הטוב, וגם אתה, כשנכנסים לתוך הוויכוח, גם שבתוך המסגרת מה צריך, אתם מכנים את מי שמחליטים כמיושנים, אז אני מבקש מכם. אתם יכולים להגיד שיש לכם עמדה אחרת, בסדר, זה הוויכוח, אבל זה לא בסדר להגיד שכאילו אין שם הרבה תפיסות, משנות. עמוס, עמוס. איתן, סליחה. יש אינרציה. וגם, אתה יודע מה? בסדר, זה לא היה לי חושב, אבל זה תוזרת הכינויים האלה. יש, באוצר יש אנשים מצוינים, ובביטחון יש אנשים מצוינים, ובואו באמת נתמודד עם השאלה לגופו של עניין. אם צריך טילים או מזל"טים או מטוסים, תאמין לי, זה ויכוח לא רק לגיטימי, מאוד קשה, ואצל אף אחד לא נמצא את האמת המוחלטת. אין ספק. עכשיו, אבל אל תיקח לי את זה. עונג העילאי של להיות זה שמסכן, לא את המילה האחרונה. הרי לא יכול להשאיר את זה לאיש מערכת הביטחון. אם אני מבין. אני אגיד גם עוד משהו. תראה, אין פה, אני לא מסכים שיש איבת עולם ומלחמה בין אוצר וביטחון. נכון שאלה שני המשרדי ממשלה הכי חזקים והכי דומיננטיים מזה עשרות שנים. אין פה ניגוד אמיתי. באינטרסים יותר מה שיש בין משרד אוצר לכל משרד אחר. אין פה שום אימפריאליזם לצד משרד האוצר. אני גם לא חושב שאני... אתם יכולים לתרום לאדירה? אני לא חושב שאני בן אדם מאוד כוחני או אימפריאליסט, לא הייתי כך שהייתי יו"ר ועדת חוץ וביטחון, גם לא שר אוצר. אני תובע את מה שאני חושב שמגיע ושחייב להיות, ולתקן עיוותים שהיינו צריכים לתקן אותם מזמן. מזמן. אתה יודע, גם בוועדת חוץ וביטחון, אני כל כך זוכר את אותו שבוע של ויכוח, שהקמתי את ועדת החקירה למודיעין בעקבות המלחמה בעיראק. אני לא אשכח איזה מערכה צה"ל, ובהתחלה גם שר הביטחון נגדי. גם המוסד בהתחלה, אבל המוסד התיישר מהר מאוד, תוך שבועיים, מבין שאין ברירה להתיישר. בסופו של דבר, בעיקר הדוח החסוי של הוועדה הזאת, שהוא חסוי עד היום, בסופו של דבר הדבר היה לברכה ולטובה. וכך גם כאן. זה לא בטווח הארוך, אין לי ספק שאין פה פגיעה באינטרסים של מערכת הביטחון. אתה יודע מה? גם לא צריכה להיות פה שום פגיעה בכבוד. זה שהעלינו את גיל הפנסיה, אני זוכר גם שהיה המאבק על גיל הפנסיה, אמרו שאני פוגע בכבוד צה"ל, ושאנשים התחילו לעזוב את שירות הביטחון. עשינו את זה. התהליך התחיל. אני מאז לא שמעתי תלונה אחת שהכבוד נפגע או שאנשים עוזבים את המערכת. אותו דבר גם פה. אנחנו באמת הלכנו פה למהלך מאוד מתון, שאייל, אנחנו רצינו הרבה יותר, שאייל בתור איזה מסמך שהושג כפשרה, הוא די רידד את הדרישות שלנו לשקיפות ובקרה מוחלטים. שקיפות מוחלטת, בקרה רק בנושא השכר והגמלאות, בקרה מיידית, כמובן שיש בקרה של ראש ממשלה ושר אוצר, שלפחות עכשיו יכולים לראות מה התמונה, אבל לא של המנגנון של האוצר. הוא מאוד רידד את זה. יכול להיות שהגמלאות של המורים משולמים מתקציב החינוך? אני לא יודע מאיזה תקציב הם משולמים בהוראת הממשלה הכללית בעולם. איתן, מה שחשוב... אבל מה במשנה? זה לא חשוב איזה תקציב. זה סתם שאלתי. חשוב ממשלה, אתה יודע, אני רק אספר לך, איתן, דוגמה, או כולם דוגמה, כשאני נכנסתי לתפקידי, היה לי מאבק עם מערכת שדווקא אני מאוד קרוב אליה, עם מערכת ההשכלה הגבוהה. ונציעו להעביר את זה, אני בטוח. המאבק הראשון ש... מערכת הביטחון מוכנה לבחור, היא לא תפקיר את הגמלאים. שהיה עכשיו ויכוח על ההצמדה, ובצדק שר הביטחון ייצג אותם. כן, הגענו להסכם לפני כמה ימים. אבל אני רוצה לסיים. סליחה. כשנכנסתי לתפקידי, לא, היה לי ויכוח, חבל שאנחנו לא יכולים להישאר פה עוד כמה שעות, כי אפשר היה למצות את זה לא רע. ויכוח וזהר על פן היה לי עם האוניברסיטאות. באו אליי כל ראשי האוניברסיטאות. רצו שאני אוסיף להם תקציב. אתה באת מאיתנו, מסתבר, לא ידעתי, אבל שאני שר אוצר ראשון שבא ממש כמרצה באוניברסיטה, לא, שהגיע מהאוניברסיטה לפוליטיקה. אמרתי להם, אני אוסיף לכם אפס שקלים. אלא אם כן זה יהיה במסגרת של רפורמה מקיפה
בהשכלה הגבוהה, בשביל זה שווה לי להוסיף כסף. ודבר שני, אמרתי להם, עד שאתם לא תעבירו, אני דורש שתעבירו מיד את כל נתוני השכר, ושתהיה שקיפות מלאה של כל השכר לממונה על השכר באוצר, לא רק שאני לא אעביר לכם כסף, אני אתחיל לקצץ. ואכן הם לא העבירו, כי חשבו שזה פריבילגיה שלהם לנהל את עצמם, וזה נוגד את החופש אקדמי, והתחלתי לקצץ. קצצתי כסף בפועל, לא רק יעבתי, או התחלתי להוריד כספים לאוניברסיטה או שתיים, ואימו עליהם בגץ. בסוף, 4 חודשים אחר כך הגיעו אליי שוב כל נשיאי האוניברסיטאות, שחלקם ידידים אישיים שלי, פחות אחד ואחד, אחד חבר ואחד יודעים, והסכימו למהלך הזה. היסטוריה, מעולם לא הסכימו תודות מדינת ישראל. היום, שנה אחר כך היה לי שוב כנס עם כולם, עכשיו פתאום יש בעיות באוניברסיטה 1.5 שלא מקיימות את זה, אבל לא חשוב, שנה וחצי אחר כך היה לי כנס עם כולם, והם אמרו תודה, תודה שהכרחת אותנו, זה רק לטובתנו, זה רק מקל עלינו גם לחסוך וגם מקל עלינו למנוע חגיגות ולהתגונן. אין לי ספק שכך יהיה גם במערכת הביטחון. עכשיו, אני, מבחינתי, הדיון מאוד מעניין. מאוד פוסטות נופלות, על הפנים. מה? פוסטות נופלות, הן על הפנים. מה, זה לא ברור? זה נושא אחר. אני אומר שחקות עכשיו, אני אומר שחקות עכשיו, אני אומר שחקות עכשיו, אני אומר שחקות עכשיו, אני אומר רפורמה. כן, כן. אתה מוכן על כל פנים, אדוני הדוקטור קרמון, יושב ראש, אני לפחות מאוד נהניתי וגם למדתי. אני רוצה לומר לכם, לכולכם, נקודת הראות של המטרה שהצבת בפתח הדיון, אני חושב שאתה קצת איחרת, אנחנו עובדים, אני מזכיר לכם, על מניול בנושא של דרג צבאי, דרג מדיני. החומר שנאסף כאן הוא חומר שלא יסולא בפז. אני מרשה לעצמי, כשאנחנו נתקדם, להזדמן עוד פעם ולראות בכם איזה סאונדינג בורד לתהליך כולו. אז באמת, קודם כל, הרבה תודה. הרבה תודה על הזמן העודף. יובל, אני גם רושם את זה לזכותך. תודה רבה. תודה.